ערב טוב לכולם. נדבר היום בכמה עניינים, ברשות הרב, נדבר על כמה עניינים של התחזקות. כבר בכניסתי לכאן הבנתי שנפתח פה לימי ראשון תוכנית לקירוב ילדים, היברו סקול. דבר שהוא חשוב מאוד. אחד הדברים שהם חשובים מאוד זה העתיד של עם ישראל. ידוע שהחינוך שנותנים לילדים זה בעצם מה שנהיה בסוף, בסופו של דבר. אם הילדים יגדלו כולם בפאבליק סקול, הסיכויים שהילדים האלה יישארו יהודים והתחתנו עם יהודים הוא קטן מאוד באמריקה. זו המציאות. בכל מקום שהייתי בעולם, ילדים שהולכים לישיבות, הסיכויים שלהם להישאר יהודים ולהתחתן עם יהודים ולשמור שבת ומצוות ומסורת, הוא פי 100 יותר גדול. כל מקום שהילדים הלכו לפאבליק סקול, אפילו אם ההורים שלהם היו מסורתיים, היה להם זיקה לדעת, הסבא שלהם היה רב וכולי, אי אפשר לשלוט על זה. ילד שגודל 12 שנה עם גויים מסביבו, הוא מקבל את המנטליות של הגויים. לא יעזור כמה הוא ילד נחמד, וכמה יש לו אצילות, והוא מתרחק מפשע ומסמים וכו'. אפילו יצא לך ילד טוב, שזה כבר בימינו נס עם מה שקורה היום בעולם. אפילו יצא לך ילדים טובים כביכול, שאתה נותן להם חינוך יפה בבית, אין דבר, אי אפשר לשלוט על הדבר הזה. הם גודלים איתם, וזה לא נתפס להם בשכל שיהודי וגוי זה שני דברים שונים. א', הם לא לומדים תורה, לא לומדים גמרא, תורה, הלכה, מוסר, רמב״ם וכו'. אז הם לא גודלים את צורה של יהודים הדוקים. אז קצת שהם לוקחים בבית וכו', משהו יש בעיה עם המיקרופון הזה. לא צריך רמקול. אז א', כיוון שהם גודלים, קודם כל מה שמלמדים שם, זה דבר אחד. אפילו שלא מתכוונים לפעמים, מלמדים שם הרבה דברי כפירה. מלמדים כל מיני בשיעורי מדע על המפץ הגדול, העולם הוא בני כך וכך מיליארדי שנה. מלמדים שזה בסדר גמור להתחתן גבר עם גבר ואישה עם אישה ואסור להיות פרימיטיביים, אין בזה שום בעיה, חלק מהמורים הם כאלה והם לא מחביאים את זה. מלמדים שאין שום הבדל בין עם לעם, בין צבע לצבע, בין אור לאור, אף על פי שחלק מזה זה באמת נכון, אבל יש הבדל גדול בין יהודים לגויים, ומי קבע את זה? יש כזה דבר בעולם, דבר מילה שהיא נקראת גזענות. המילה גזענות היא דבר שהוא חמור מאוד, כולם מבינים את זה, אף על פי שרוב העולם הם גזענים, כולם מבינים שגזענות זה לא דבר טוב, רק מה? יש הבדל שהגזענות היא נוצרת בין אנשים לאנשים, בין לבנים לשחורים, בין דרומיים לצפוניים, כל מיני, בין מעמדות של עשירים ועניים, גזענות שהיא נוצרת מתוך מידות רעות של אנשים, זה דבר מגונה מאוד. אבל שכתוב בספר של היצרן, זה שברא את כל בני האדם, פסוק כמו בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים והקוץ בם. תרגום, בורא עולם אומר לעם ישראל, אני נותן לכם את התורה וקוראת איתכם ברית, אני בוחר בכם מכל העמים, יש המון המון עמים, 7.5 מיליארד אנשים בעולם, אתם סך הכל 13.2 מיליון, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, האחרים הם לא עם שלי, אני מאכיל אותם, אני מפרנס אותם, אני נותן להם בתים, חולה, הכל בסדר, אבל הם לא העם שלי, אתם העם שלי, אתם הבנים שלי, אתם מייצגים אותי בעולם, אין לכם רשות להתערבב איתם. אתם VIP קלאב, בין ואתם רוצים,
בין ואתם לא רוצים, תלכו איתי, תרוויחו. תלכו נגדי, תפסידו בגדול. אז יש אנשים שואלים, רגע, רגע, מה זה, כפייה? לא רוצה להיות, עזוב אותי. רוצה להיות גוי. מה אתה עכשיו כופה עליי עכשיו, תרייג מצוות, שבת? לא מעוניין. תעשה אותי אחמד. תעשה אותי קריס. אני אשמור שבע מצוות, זה אני כן מוכן. מה, שבע מצוות בני נוח, הגויים הרי הולכים לגן עדן, אלה ששומרים שבע מצוות בני נוח. יש גויים צדיקים, איוב היה גוי. לא חסרים, יש אליעזר עבד אברהם, יש כל מיני גויים גדולים שהלכו לגן עדן בחייהם, עוד כבר הובטח להם. זאת אומרת, רואים שלכאורה זה לא כך נורא להיות גוי. מה, אם גויים הלכו לגן עדן, הרי יש הרבה ישראלים, לא עלינו, אין להם חלק לעולם הבא. כתוב מפורש בגמרא, ואלו שאין להם חלק בעולם הבא, או אנשים שעושים דברים מסוימים, אין להם חלק לעולם הבא. אז ממילא יש גויים שיש להם עולם הבא, כמו שהגמרא בסנהדרין אומרת, בלעם אין לו חלק לעולם הבא. מכאן מבינים שלשאר הגויים כן יש, אלה שצדיקים. כי אם לכל הגויים אין עולם הבא, מה אתה מבזבז שורה בגמרא להודיע לנו שלבלעם אין עולם הבא? אם ככה לכל הגויים אין, אז מה אתה מבזבז לנו עכשיו שיעור סתם? אלא מכאן למדים ששאר הגויים כן יש להם עולם הבא. אמנם בצורה מצומצמת יותר, אבל הלוואי על חלק מהיהודים כזה עולם הבא. אם יהודי חלילה נגזר עליו להפסיד לגמרי את העולם הבא, הוא לא היה רוצה עולם הבא של גויים, בטח שהיה רוצה. אבל עדיין אין לנו רשות להתערבב עם הגויים. חוץ מזה צריכים לדעת עוד משהו. יש כאלה אנשים שחושבים שאסור לנו להתערבב עם הגויים ולהתחתן איתם בגלל שאנחנו יותר טובים מהם. א', זה לא מדויק, אני אסביר את דבריי. אם עכשיו ניקח את היהודי הכי שפל בהיסטוריה, הכי רשע שיש, רוצח, פדופיל, אנס, מחלל שבת, אוכל חזיר, אני יודע מה, פוגע באנשים, סוחר סמים, מה שאתה רק רוצה. תדביק לו את כל הרע שבעולם. ותיקח את הגויה הכי צדיקה שהייתה בעולם. תגיד רות לפני שהתגיירה. צדיקה גמורה, אוהבת השם, קוראת סאמס, תהילים באנגלית, לא גונבת, לא פוגעת באף אדם, מתנדבת בבית יתומים. מה יכול להיות יותר טוב ממנה? צדיקה גמורה. ועכשיו היא מסכימה להתחתן עם היהודי השפל הזה. היהודי השפל, המפלצת הזאת, אם יתחתן איתה, יקבל עונש. אסור לו להתחתן איתה. אז מה זה אומר? שיותר טוב ממנה? ודאי שלא. היא תלך לגן עדן של גויים, והוא ילך לגיהני גיהנום. אין פה שאלה בכלל. אף על פי כן אסור. זה מה שאנשים לא מבינים. חושבים, אנחנו העם הנבחר. מה פתאום? קודם כל, אנחנו לא העם הנבחר, זה לא פשוט. אנחנו רק העם הנבחר בתנאי שנשמע בכל השם. כל מה שכתוב בתורה, עם סגולה, ויתם לי עם סגולה, תראו, זה כתוב מפורש. מי עם סגולה? רק מי ששומע בכל השם. דהיינו שומר שבת, שזה היסוד של כל היהדות, בא לבית הכנסת, מתפלל בבית הכנסת, לא מדבר ומפריע בבית הכנסת, בא לשיעורי תורה כל יום, מניח תפילין, מזוזות טובות בבית יש לו, והחשוב מכולם, מכניס את הילדים שלו לתלמודי תורה. סנדי סקול, איך אומרים, זה הרע במיעוטו, ודאי שזה עדיף מכלום. לפחות הילד סופק קצת יהדות, יש איזה סיכוי שיום אחד הוא ינצל, אבל זה בוודאי ובוודאי לא מספיק. בוודאי ובוודאי זה לא מספיק. אם היו מביאים לי היום עכשיו, באין צדק השם עדי, 100 מיליארד דולר, מזומן על השולחן, להפוך לאיש הכי עשיר בעולם, שאני אכניס את הילדים שלי לשבוע לפאבליק סקול, לא הייתי מסכים. והשם עדי שאני לא מגזים ולא משקר. 100 מיליארד דולר היו מביאים לי, שהילדים שלי יהיו שבוע ימים בפאבליק סקול. עם כל אלה, עם הסכינים והקעקועים והסמים והדיבורים, כל מילה שנייה זה F וכל זה. רק שיהיו איתם שבוע באותו חדר, 100 מיליארד דולר. אם היה בידי, אם חלילה הייתי גר במקום שאין ישיבות. יש רק פאבליק סקול. ואומרים לי, אין לך ברירה, הילדים לא ילכו לבית ספר. הייתי מעדיף שהילדים שלי יישארו בבית 12 שנה ולא ילמדו אפילו קרוא וכתוב, כלום. העיקר שילו יום במקומות האלה וייצאו משם מה שמלמדים שם. ואם אתם מערערים על מה שאני אומר,
זה בגלל שאתם לא יודעים שיש לי 21 שנה של ניסיון יום יום עם הקורבנות של הפאבליק סקול. זה לא שאני עכשיו בא ונותן לכם סתם סיסמאות. בכל העולם, זה לא רק פה, בארץ, באירופה, פה, כל מקום, חד וחלק. לא הייתי מסכים שיהיו שם שבוע ימים אפילו. ובואו אני אספר לכם מעשה שתבינו על מה אני מדבר. יש בפתח תקווה, בית כנסת, יום אחד שם מגיע איזה זקן, מאוד מאוד זקן, בן אדם זקן, הרב ראה אותו שם, קרא לו לעלייה לתורה. אז הזקן עלה לתורה, פתח ככה, בית כנסת אשכנזי, אמר ברכו את השם המבורך, התחיל לפקוט, לא יכול היה לברך. ככה איכשהו מחזיק את התורה הזקן, פרץ בבכי. אז מהר הרב של המקום בא אליו, מה קרה אדוני, אתה בסדר? הוא בוכה, בוכה ככה. זה לא דבר נעים לראות זקן בוכה, כן? אז אמרו לו, פגענו לך, קרה משהו? לא, לא, אני נזכרתי בכללה שהרב קילל את אבא שלי. אז אמרו לו, חס וחלילה, איזה רב קילל את אבא שלך? אז הוא אמר, שהיה לי הבר מצווה שלי, שהייתי ילד, אז עשו לי בר מצווה באירופה. ואבא שלי הביא אותי לבית הכנסת שיעשו לי בר מצווה בבית הכנסת, לעלייה לתורה. והרב שם הסתכל עליי, הוא לא הכיר אותי. אז הוא שאל את אבא שלי, מה זה, איפה הבן שלך היה עד היום? איך זה שהוא לא אצלנו בתלמוד תורה? אז אבא שלי אמר לו, אני לא רוצה שיהיה בתלמוד תורה, אני רוצה שיהיה שם, שיהיה דוקטור. אז הרב אמר לאבא שלי, דוקטור יותר חשוב מהבן שלך שיהיה יהודי? שיעשה את רצון השם, תעביר אותו מהר מחר בבוקר לישיבה, תוציא אותו משם, אסור שיהיה שם רגע אחד, תעביר אותו אלינו מיד לישיבה. ואבא שלי התעלם, והרב אמר לו עוד משפט, אל תתפלא אם לא תכניס את הילד שלך מחר לישיבה, אם הפעם הבאה שהוא יראה את התורה, זה יהיה בעוד 70 שנה. ככה הוא אמר לאבא שלי. ועכשיו נזכרתי, שזה היה בבר מצווה שלי, והיום זה היום הולדת שלי, אני בן 83 היום. 70 שנה עברו בדיוק, באותו יום שזה קרה, 70 שנה על השעון. אז הרב שם שמע את הסיפור, התחיל לרעוד, אמר לו, מי זה היה הרב הזה? אמר לו, רבי חיים אויזר. הוא שמע ככה, הרב התמוטט, נפל על הספסל, התחיל לפקוט. מה קרה, כבוד הרב? זה היה הרב הכי גאון באירופה. הוא היה מוסר 13 שיעורים בו זמנית. ראיתם פעם רב שמסוגל לעשות כזה דבר? יושבים 13 תלמידים עם גמרות מסביב לשולחן, זה קידושין, זה שבת, זה סנהדרין, זה בבא בתרא. כל אחד סוגיה אחרת. הוא מתחיל עם זה, נותן לו לחשוב, עיין רשי, תראה מה תוספות מקשה, עובר לשני, עכשיו הוא בכלל בסנדרין. מה צ'יק צ'ק אומר איתו, עובר לשלישי, בא, עובר קר, ועוד אחד בא בדרך ושואל שאלות גם. הוא היה כותב בשני שפות בידיים, שני דברים שונים, בשני ידיים באותו זמנים. באותו זמן, אתה מכיר בן אדם שיכול לכתוב בשני ידיים, שני דברים שונים? זה צריך שני מוחות. זה משהו מבהיל, לא ראו כזה דבר, מהגאוניות שהוא היה לו. הוא אמר לו, אל תתפלם, בפעם הבאה הבן שלך יראה את התורה בעוד 70 שנה, וזה בדיוק התגשם. שהרב שמע את זה, הרב של בית הכנסת בפתח תקווה התחיל לפקוט. אמרו לו, כבוד הרב, מה אתה בוכה? אמר, אתם לא מבינים מה קורה פה? איך קוראים לבית הכנסת הזה שלנו? בית כנסת רחוב חיים, בית כנסת חיים, רבי חיים אויזר, ברחוב רבי חיים אויזר בפתח תקווה. לא רק שהתגשמה העזרה שהוא נתן לו, אלא זה קרה בבית כנסת רבי חיים עוזר, ברחוב רבי חיים עוזר, 70 שנה בדיוק אחרי. תראו מה זה כוח של מילה של חכם, אמיתי. ומה קרה פה? הזקן הזה כבר עבד עליו הכלח, מה עכשיו בגיל 83, לך תלמד אותו עכשיו יהדות. לכן אני אומר לכם, זה, יש כזה דבר גוף ויש כזה דבר נשמה. הרי אם אבא יתעלל בבן שלו פיזית, יכניסו אותו 20 שנה מאסר, יעשה לו חתכים, ישבור לו עצמות, יבואו ה-child services, יבדקו שקרה משהו, א', לוקחים לו את הילדים. דבר שני, הוא יכול לשבת שנים רבות בבית הסוהר, מחמירים על זה מאוד מאוד.
אבל אם אבא ירצח את הנשמות של הילדים שלו, שיכניס אותם ללמוד עם סינים ואפריקאים וכל מיני חלאות המין האנושי, שלא היו מבריאת העולם כאלה אנשים, ישים אותם באותה כיתה, שום דבר לא עושים לו בעולם הזה. שום דבר מצוין. רק מה הבעיה? שהעולם הזה זה כלום, כערף עין. מה יהיה בעולם הבא? יבוא, יעמוד מול הקדוש ברוך הוא, יגיד לו, מרצדס היה לך 100,000 דולר לקנות, לא? 50 טלוויזיות היה לך. פעמיים לנסוע לארץ כל שנה היה לך. לקנות כל מיני שטויות וכל מיני צעצועים וכל שבוע מחליף טלפון היה לך. להציל את הנשמות של הילדים שלך, לא היה לך 500 דולר בחודש? לא היה לך. לשבת בכל מיני סטקיות, לאכול 100 דולר כל יומיים, זה כן היה. אבל את הדבר הכי חשוב, להציל את הנשמות של הילדים שלך, לזה לא היה לך כסף. אלא מה? יש כאלה הורים שזה לא בגלל הכסף. אין לו בעיה, הוא גם אחד נדיב, תורם. אז מה שתורם שם יכול לתת לילדים שלו. הוא לא מעוניין שילכו לישיבה. למה? הם יהיו יותר מדי דתיים. אז יהיה לו שוטר בבית. הילד יבוא יגיד לו, אבא, למה אתה כזה רשע? למה אתה מקלל? למה אתה גונב? למה אתה מחלל שבת? למה אתה מבזה את אמא בבית? למה אתה רואה דברים שאסור לראות בטלוויזיה? הרי ילד זה נשמה תורה, עוד הוא לא יודע מה זה עולם האבל. הוא רק מתחיל להבין. אז הוא יתחיל להגיד לו, אבא, אבל כתוב שצריך לשמור שבת. שמירת שבת זה אותי ביני וביניכם. בתלמוד תורה אמרו שמחלל שבת זה דבר נורא. איך אנחנו מחללים שבת? אז הוא לא רוצה את הביקורת. רוצה לחיות חופשי. רק מה הוא שכח? הרי כתוב עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. מה אתה יכול לברוח מהקדוש ברוך הוא? הרי שלמה המלך שהיה החכם שבאדם. מה זה חכם שבאדם? אם היום תיקח את כל הרבנים בעולם ביחד, מהקטן ביותר עד הענק שביותר, תחבר את כולם ביחד, הם לא יגיעו לרמה של שלמה המלך. כולם ביחד. כולם ביחד עכשיו ישבו שנה ביחד, יתקצו עצה, יבינו תרנגול שמדבר עם התרנגולת? לא יבינו. יבינו שיחת קלים? קח את כל הרבנים עכשיו ישבו ביחד שנתיים, חקירות, בדיקות בספרים, יבינו שיחת קלים? יבינו מה העץ הזה אמר לעץ השני? לא יבינו. מה זה שיחת קלים? מי אמר שיש כזה דבר שיחת קלים? הגמרא אומרת, הלל הזקן, היה לו 80 תלמידים. יונתן בן עוזיאל הגדול, ורבי יוחנן בן זכאי הקטן ביותר. ומתחילים לשבח אותו מה הוא ידע. ואחד הדברים שהוא ידע זה שיחת קלים. שהעצים מדברים אחד מהשני. לא רק זה, העצים יש להם רגשות. העץ, שבן אדם בא לידו, יש אנשים שהעץ אוהב אותו, יש אנשים שהעץ שונא אותו. העצים מתאהבים אחד בשני. העצים, יש ביניהם זכר, נקבה, יש ביניהם אהבה. גמרא אומרת, היה איזה הר בארץ, והעץ של התמרים לא נותן עצים. כל העצים מלאים ביבול, רק העץ הזה עקר. אמרו החכמים, יש איזה עץ שמה, שהוא מאוהב בה, יש ביניהם משהו, וזה לא עובד. תקחו משם, תעשו ביניהם מחלה, תראו איך הכל יהיה בסדר. זה גמרות מפורשות. איך יודעים שבין העצים יש שיחות? פעם אמרתי את זה בשיעור, בא לי מדען אחרי השיעור, לא ידעתי שהוא בקהל, זה היה באנגלית. בא לי איזה מדען, אומר לי, אני מוכיח שמה שאתה אומר זה אמת. אמרתי לו, א', זה לא מה שאני אומר, זה כתוב בגמרא. אבל נו, איך אתה מוכיח? הוא אומר, אתה ראית פעם ביער, יש אלפי עצים. אלפים של עצים. והעצים כל הזמן מתרחבים. הענפים שלהם מתרחבים, מתרחבים, מתרחבים. ראית פעם ענף של עץ אחד פוגע בענף של עץ אחר? הם תמיד מסתדרים. לך ימינה, אני לך שמאלה. לא, אין ביניהם תאונה. אבל אם תשתול עץ ליד הבית שלך, שהסיידינג של הבית, הצד, הוא מעץ, העץ שתשתול ייכנס בתוך הסיידינג ויעשה בו סדק. חשבת איך זה? אמרתי לו, לא. הוא אומר, כי זה עץ מת וזה עץ חי. אז המת לא משדר. אז הוא רק, הוא מתפשט. הוא אומר לי, עוד משהו אני אוכיח לך. הוא אומר, תיקח מקל. קח מקל, סרגל. תקע אותו באדמה ותשים שתיל.
נגיד של ענבים, לשתול גפן. קח כמה שבועות, הגפן תתחיל לצמוח, הגפן צריכה לטפס על משהו. אין לה קיום בלי לטפס. אז היא מחפשת את המקום הכי קרוב לטפס עליו. קודם כל, מאיפה היא יודעת מה המקום הכי קרוב? מה, יש לה מוח לחשב מרחקים? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, עכשיו שהגפן מתחילה ללכת לכיוון המקל, ברגע שאתה תוציא את המקל, איך שהגפן מתקרבת למקל, תשלוף את המקל, תעביר את המקל לצד השני. מה יקרה עם הגפן? תעשה רוורס, פרסה. איפה שלא תשים את המקל, היא תלך לכיוון המקל או לכיוון הגדר, כדי לצמוח. מה כתוב שעם ישראל משול לגפן? מה מיוחד בהגפן, שעם ישראל משול לגפן? יש בזה כמה עניינים. עניין אחד, גפן, איך עושים יין? לוקחים מגפיים מגומי, דורכים על זה. היום זה כבר הכל מכונות, אבל אנשים שעושים בבית יין, הם דורכים על היין, דורכים, דורכים, דורכים. בסוף היין דורך עליהם. שני כוסיות, הוא מתמוטט. זאת אומרת, עם ישראל, כולם דורכים עליהם בעולם הזה. אבל שיבוא משיח, הם ידרכו על כולם. זה משל אחד. משל שני, עם ישראל אין לו קיום בלי העבר. מה הפירוש? החכמים של היום, כל הכוח שלהם ממי בא? מהחכמים של פעם. החכמים של פעם נפטרו. אבל אם אין את אלה שנפטרו, אין גם את אלה שחיים, הם לא שווים כלום בלעדיהם. ממילא העץ המת הזה שתוקים במקומות שמגדלים גפנים, תוקים עצים ברצפה, והעץ החי מטפס על העץ המת. זאת אומרת, כל הקיום של העץ החי זה בזכות העץ המת, זה הבסיס שלו. בלעדיו הוא לא יכול להתקיים, אין לו איך לעמוד. זה הגדולה של עם ישראל, גדולים, צדיקים, במותם יותר מבחייהם. ויש עוד כמה סיבות, גפן אינה מתערבבת עם אף שתיל אחר. עם ישראל אסור לו להתערבב עם העמים. אתם יודעים, נישואי התערובת מגיעים כבר ל-70% פה באמריקה. 70%. כמה מאלה שהלכו לישיבות חרדיות מתחתנים עם גויים? אחוז קטן מאוד, כמעט אפסי. כמה מהפאבליק סקול מתחתנים עם גויים? 70%. 70%. בפעם הבאה שאתה מכניס את הילד שלך לפאבליק סקול, תדע. אני עכשיו לוקח ילד חמוד, נשמה יהודית, צדיק, שם אותו עכשיו בפאבליק סקול 12 שנה. יום אחד הוא יביא לי מישהי להתחתן איתה. הסיכוי שהוא יביא יהודיה הוא רק 30%. זאת אומרת, רוב הסיכויים שהילד הזה יתחתן בסוף עם גויה, והנכדים שלי יהיו גויים. בא לי איזה אחד עיראקי פעם מגרייטנק, יש בית כנסת של עיראקים בגרייטנק, כנסת יפה, אז בא לי איזה עיראקי למונסי, דופק לי בדלת. זה היה לפני בערך בין 13 ל-15 שנה. דופק לי בדלת, נכנס, שלום, שלחו אותי אליך, טוב, מה אפשר לעזור לך? אומר לי, יש לי בעיה, אם אתה תעזור לי לפתור את הבעיה הזאת, מראה לי את המרצדס מהחלון. אומר לי, אתה רואה את האוטו הזה? מרצדס של מעל 100 אלף דולר. הוא שם את המפתחות, האוטו שלך. ככה התחילה השיחה. אמרתי, מעניין, מה קרה? אמרתי לו, תגיד, נו, מה הבעיה? אומר לי, יש לי בן, החליט להתחתן עם גויה. אמרתי לו, שלחת אותו לפאבליק סקול? אומר, כן. אמרתי לו, לא חשבת שזה יהיה התוצאות? אומר, תשמע, אני לא באתי עכשיו לקבל מוסר, אומר. אני באתי שתפתור לי את הבעיה. דיל, עסקה. אתה תצליח לשכנע אותו לעזוב אותה, האוטו שלך. אז אני אמרתי לו, עכשיו שאתה בא לבן שלך ואתה אומר לו לעזוב את הגויה, הוא שואל אותך למה? היא בחורה טובה. מה ההבדל בינה לבינינו? היא יותר טובה מהיהודיה שהייתי איתה והיא. למה אני צריך לעזוב אותה? זה גזענות. ככה לימדו בבית ספר. אז מה תגיד לו? הוא אומר, אמרתי לו כבר. אמרתי לו, כתוב בתורה שאסור. אמרתי לו, אז הוא יענה לך, כתוב בתורה שאסור לחלל שבת. זה לא פחות חמור מלהתחתן עם גויה. גם זה חמור מאוד. אז אין לך שום קלף עליו.
בקיצור, הוא אומר, טוב, עזוב אותי עכשיו, אני בסדר, אני לא בסדר, אבל אני עכשיו רוצה להציל את הילד. הבנתם? אז ממילא, מה שהתחלתי קצת לדבר איתו, הוא ראה שאני נותן לו מוסר, לקח את המפתחות, הלך המרצדס. הלך. ברח. אבל תראו איך אדם מסוגל לחיות בשקר. הוא בישל את הצרה, ועדיין הוא מתכחש לזה. מה? העיקר שזה לא יקרה. אז נחזור לעניין. העניין זה חשוב מאוד שאדם יכניס את הילדים שלו לישיבות, ללימוד תורה. עכשיו, מי שעדיין לא השתכנע מדבריי, לצערי הרב, אז לכל הפחות, ישלח אותם בימי ראשון. כשאני הייתי באיסטנבול, שם אין ישיבות לילדים. שם אי אפשר ללכת עם כיפה. יש בית כנסת גדול יפה, שניים, אחד זה באסיה, אחד זה באירופה, כי איסטנבול היא נחצית באמצע לשתי יבשות. ואז עוברים, מצד אחד יש בית כנסת אחד טורקי, ובית כנסת אחד טורקי, ושניהם, שני הבתי כנסת העיקרים. אז שם הילדים באים גם בימי ראשון, ומלמדים אותם לקרוא עברית, ומביאים אותם בשבת, ומשרים במקהלה, מלבישים אותם כאלה גלימות. אבל הסנדי סקול הזה שם עזר להם מאוד הרבה לילדים האלה. הם למדו שם לקרוא עברית, הם למדו שם על החגים, הם למדו כל מיני סממנים של יהדות. איפה הם היו לומדים באיסטנבול יהדות? שם הם לומדים עם מוסלמים שם בכלל, בבתי ספר. אז פה אותו סיפור. תשלח את הילד שלך לסנדי סקול, אולי מתוך זה שתראה שיש אצלו כבר שיפור, יבוא לך עם האוכל, יבוא לך התאבון גם. אז תחליט שזה מספיק שווה כמה מאות דולרים בחודש לשלוח את הילד. הגמרא אומרת, הוצאותיו של אדם קצובים לו מראש השנה לראש השנה, מתשרי עד תשרי חוץ מתשרי. מה זה מתשרי עד תשרי? תשרי זה ראש השנה, עד תשרי זה שוב פעם ראש השנה. חוץ מתשרי, תשרי ראשי תיבות, תורה, ראשי חודשים, שבתות וימים טובים. זאת אומרת, כל ההוצאות שהבן אדם שם על שבת, הכל חוזר לו. כל ההוצאות שהאדם שם על חגים, חוזר לו. הוצאה של סעודת ראש חודש וכו', חוזר לו. והכי חשוב, הוצאות של תורה, של תלמוד תורה, חוזר לו. פעם היה רב בצפת, הרדב"ז, הוא היה בתקופה שהיה שם כל החכמים שם בצפת, יום אחד, תפילת מנחה, נכנס אחד המתפללים לבית הכנסת, והוא רואה שהוא עומד שם בדוכן ובוכה הרב. עוד לא באו המניין. הרב היה ככה בוכה. אז הוא אמר לו, מה קרה כבוד הרב? אומר לו, אני עכשיו, היום, תראה, הייתה סופת שלגים שם בצפת, שלג כבד. אז לא כמו היום, יש לך 4x4, אתה צ'יק צ'ק מגיע לבית הכנסת, וגם מתפנקים. אז ברגל צריכים לבוא. החמור, הוא יטבע בתוך השלג, אז צריכים ללכת ברגל, פלס בשלג, ולא היה מפלסות כמו היום. מנקים ומלח וכל זה. הכל שם, ועכשיו הרב הזקן, הוא צריך לבוא לתפילת מנחה. הוא אומר, כשראיתי את השלג, עלה בדעתי להתפלל בבית יחיד. רציתי להישאר בבית, להתפלל לבד ולא לבוא לבית הכנסת. ואז נזכרתי באבא שלי. אומר, נו, מה? אומר, אבא שלי, שאני הייתי ילד, הייתי עילוי בתורה. למדתי תורה ברמה גבוהה. אמרו לאבא שלי בישיבה, הבן שלך הוא עילוי, חבל להשאיר אותו פה בכיתה רגילה. הוא צריך מלמד אחד על אחד, הוא יהיה גדול בישראל. ייקח לו מלמד, במקום שיבוא לכאן, שישב איתו וילמד אותו תורה. אומר, אבא שלי היה עני, מאיפה יש לו כסף למלמד? קצת היה לו חסכונות, מיד לקח לי מלמד, המלמד התחיל ללמד אותי 3 חודשים, אחרי 3 חודשים נגמר לאבא שלי הכסף. אז המלמד המשיך קצת ללמד, ראה שאין כסף, אמר לאבא שלי, טוב, מה אני יכול לעשות? אני גם צריך פרנסה. אז אבא שלי שמע שיש איזה עשיר שהבן שלו מתחתן והוא בנה לו בית וצריך לבנים, יש לבנים, אז היה חימום אח, היו שמים לבנים והיו שמים גחלים ככה, עצים, וזה היה מחמם את הבית, קור כלבים שם בצפת, בקרח.
אז עכשיו היה מחסור בלבנים בשוק, אי אפשר להשיג לבנים. היו מביאים לבנים מאיטליה, לא היה לבנים. אומר, אז הוא שמע שהעשיר הזה מציע פי שלוש במחיר למי שיביא את הלבנים שלו משומשים, כדי שיעשה לבן שלו אח. אז אבא שלי פירק את הלבנים מהאח שלנו בסלון, מחר את זה לעשיר הזה, לקח את כל הכסף ושילם למלמד כדי שאני אשב וילמד תורה, וכל החורף, כל המשפחה שלי היו יושבים ורועדים מקור. האחים, האחיות, כולם היו רועדים בקור כלבים. לא כמו היום, הבתים אטומים. גם היום קר, אבל הבית אטום יחסית. שם איזה בתים היה לפני 500-400 שנה? כל היום חורים ופתחים. אז כולם היו יושבים רועדים כל החורף בשביל שאני אלמד תורה. ופתאום חשבתי לעצמי איך אני מסוגל לחשוב אם אני אבוא לתפילה או לא, אם אני אתפלל בבית. נזכרתי בזה, אז התחלתי לפקוט. ככה הוא אומר לו. חכם עובדיה זצ"ל, שהתחתן, הוא היה בן 20 ומשהו, בתחילת דרכו, אז הוא גר בדירת חדר, חדר אחד. והוא כותב, עכשיו העוזר שלו, שהיה הרב אליהו שטרית, שלמד איתו מעל 20 שנה, הוציא ספר. זה ספר הזה, זה יומן לחיים, למי שרוצה להבין מה זה עמל התורה ומה זה אהבת התורה. אז הוא כותב שב-20 שנה הם למדו כל יום 5-6-7 שעות כל יום, לפעמים באמצע הלילה, לפעמים בבוקר, לפעמים אחרי צהריים, למדו כל יום, כמה היה חשוב לו התורה לרב עובדיה. אז הוא מספר שהרב עובדיה היה צעיר שרק התחתן, מרוב שהם היו עניים, הייתה לו צלחת אחת, לאשתו הייתה צלחת, כוס אחת הייתה לו, כוס אחת לאשתו, מזלג אחד לו, מזלג אחד לאשתו, שולחן ושני כיסאות ומיטה, זהו. זה כל מה שהיה. פעם בא אצלו הרב עזרא עטיה ועוד איזה חכם, שני חכמים מפורת יוסף, נכנסו אצלו לבית, ולא היה כיסא לתת להם לשבת, ולא היה צלחת או כוס לתת לרב שישתה משהו, מים. כל כך היה עוני. ואז שראה ככה הרב עזרא עטיה איך הוא חי, אמר לו, אני חושב שכדאי שתלך להיות רב במצרים. ככה הוא הגיע להיות הרב הראשי במצרים, בגלל שלא היה, קושי היה מה לאכול. והיה בישיבה, היו נותנים קצת כסף למי שגומר כל מיני דברים מיוחדים, לומד אקסטרה, ובקיצור, אפילו עם זה, זה לא הסתדר. אז הוא נסע למצרים ונהיה שם הרב וכו'. אז מה אני מספר פה? הוא כותב, הרב עובדיה, הוא סיפר לו, הוא אומר, היה חשמל בארץ, אז. היה חשמל, מדובר פה לפני 80 שנה בערך. הוא אומר, היה חשמל, אבל לא לכולם היה חשמל. לי לא היה חשמל, הוא אומר. אני הייתי לומד עם מנורה של נפט. לא היה גם אור. אז הייתי ככה לומד עם מנורה של נפט. והוא אומר, הייתי לומד עם מנורה של נפט, והרגליים שלי באמצע הלילה בירושלים היו קרח, כחולות. מרוב הקור, הם היו כחולות, הפכו לצבע כחול, כמו אבן. אתה נוגע, אתה לא מרגיש את הרגליים מהקרח שהיה קר. שומעים מה זה אהבת התורה? ואנחנו, שהשם ברך אותנו בכל מכל כל, האני הכי גדול שיש כאן בחדר, הוא מיליארדר ביחס למלך שהיה חי לפני 100 שנה. מלך שחי לפני 100 שנה עם ארמונות, עם משרתים, עם סוסים, עם גינות, עם מרחצאות, מה שאתה רק רוצה. החיים שלך היום יותר טובים משלו. מחשבים, נייר טואלט, חשמל, לא היה להם את זה. מלך עכשיו רוצה 2 בלילה שירותים. הוא צריך ללכת לאיזה מקום, נידח, שחור באדמה, מה זה שירותים? לא היה ניירות טואלט, במה היו משתמשים? בעלים. בוא נראה אותך הולך ב-2 בלילה לאיזה חורשה פה, איפה שהקרבים והנחשים, 2 בלילה, בלי פנס, עם מנורה של נפט, 2 בלילה, לעשות את צרכיך ולהביא חבילה של אלים. בואו נראה אם בן אדם לא היה מתייאש ומתאבד. אם זה החיים, עדיף למות, כן? שומעים? התנאים של המחבלים בכלא בארץ, 15 כוכבים ביחס למלכים שחיו לפני 100 שנה. ואנשים מתפנקים. אנשים מתפנקים, למה? הרגל נעשה לטבע.
טוב, זה עניין אחד, סיכמנו את הנקודה הזאת של הפאבליק סקול, זה ממש יערק ולא יעבור, ממש, זה צריך למסור על זה נפש, כדאי לכם להכניס אותם לתלמודי תורה. בעיה היא גם כזאת, שאם יש לכם ילדים קטנים שעומדים להיכנס לבית ספר עכשיו, עכשיו כדאי להכניס אותם, למה? אחרי כמה שנים שהם בפאבליק סקול כבר יהיה קשה להם להשתלב בישיבה. הם יפגרו בחומר בהרבה, ואז אתה צריך להכניס אותם בישיבה לא כל כך טובה, או ממילא זה כבר לא מציעה. החוכמה היא להכניס אותם עכשיו שהם עוד צעירים, רק אושר יהיה לך מזה. הילד יבוא, יספר לך סיפורים, שולחן שבת, יחזק את כל הבית. מה אתה יכול להפסיד מזה? זה רצון השם. מה אתה חושב? בשביל מה הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם חיים פה, נותן לו ילדים, שיגדל אותם בדרך השם? הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר על אברהם אבינו, שהוא אוהב את אברהם אבינו בגלל סיבה אחת עיקרית. יש הרבה סיבות למה לאהוב את אברהם אבינו. מסירות נפש, אמונה, לא חסר בו מעלות. אבל מה הסיבה שבגללה השם אהב אותו הכי הרבה? בגלל שהוא יודע שהוא ילמד את מה שהשם נתן לו את בניו. שהוא ידאג שמה שהשם לימד אותו, הוא יעביר לבניו. משמע בימינו, אבא לא מלמד את הילדים שלו. אין לו זמן היום, העולם השתנה, זה לא מה שהיה פעם. אז מה המציאות היום? אבא ממנה מלמד, שם אותו בתלמוד תורה, והמלמד מלמד, וזה נחשב שהאבא ושיננתם לבניך, ככה זה נחשב, זה מצווה חשובה מאוד. כמה מילים על השבת. יש יהודים שהם מאמינים גדולים בקדוש ברוך הוא, ואף על פי כן מחללי שבת. איך אני יודע שהם מאמינים בקדוש ברוך הוא? הם באים בשבת לבית הכנסת במכונית. אז מכאן ראיה שהם מאמינים בהשם. כי מה, מי בא לבית הכנסת שורף עכשיו 3-4 שעות אם הוא לא מאמין שיש השם? האדם שבא לבית הכנסת בא להתפלל למישהו, לא? הוא לא בא להסתכל על הלבנים ועל התמונות. כן? הוא בא כדי להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל יש כאן כמה בעיות. בעיה ראשונה, כשבן אדם בא לבית הכנסת להתפלל לקדוש ברוך הוא, יש בזה תנאים, זה לא כל כך פשוט. יש דרך איך מתפללים, ויש דברים שאסור לעשות שבאים להתפלל. יש מציאות, ואני אומר לכם את זה מניסיון, בכל העולם הבעיה הזאת קיימת. איפה שלא הייתי אותה בעיה. איטליה, בלגיה, טורקיה, מקסיקו, כל מקום שאתה הולך אותו סיפור. מה זה? אנשים באים לבית הכנסת, ובזמן שהם בעצם באים לעשות מצווה, עושים יותר עבירות ממה שעשו אם לא היו באים לבית הכנסת. באים כביכול לעשות משהו טוב, ומפסידים יותר ממה שהיה אם לא היו באים. זאת אומרת, אם היו נוחרים במיטה, היה עדיף להם. איך זה ייתכן? בואו נבאר את דבריי. יש אבון גדול מאוד, גדול גדול מאוד, שאדם בא לבית הכנסת ולא מכבד את המקום. בית כנסת זה תחליף של בית המקדש, זה מקדש מעט. בימינו אין בית מקדש, בית כנסת זה נחשב בית השם. יש הלכות רבות איך מתנהגים בבית הכנסת. אסור לאכול בפנים בתוך המקום שמתפללים, אסור לישון בפנים, אסור כמובן לדבר מילה אחת בבית הכנסת חוץ מהתפילה. שום דבר, אסור לנשק את הילדים שלך בבית הכנסת. מה הבעיה לנשק את הילדים? זה טוב, זה מצווה. האימה של המקום, אם אדם היה לו יראת שמיים בימינו, לפי מה שבאמת מחויב מן הדין, לאף אחד מאיתנו אין מספיק יראת שמיים. זו הראיה. אם לכולנו היה יראת שמיים למינימום שמחויב, איך שהאדם היה נכנס לבית הכנסת, הוא היה רועד מרוב לחץ והתרגשות. למשל, נכנסתם פה פעם לבית משפט פדרלי? נכנסתם או לא? מי היה פעם פה בתור צופה או בתור עד בבית משפט? ראיתם פעם מה הולך שם? אני פעם נכנסתי לשם, איך שנכנסתי לשם הרגשתי שיש לי חולשה בכל הגוף. מפחיד. כל השוטרים, הגורילות האלו ככה, והדגלים והשופטים. הרגשתי ממש ככה מועקה. כמו מין כזה פאניק אטק. מה יש בזה? בית משפט של גויים בכלל. מהאימה הרגשתי לא מנוח.
האדם נכנס ועומד עכשיו מול הקדוש ברוך הוא, מול ארון הקודש, ספר תורה על הדוכן, והוא מסוגל לדבר על כדורגל, על פוליטיקה, על הנשיא החדש, על הנשיא הישן, על הביזנס, על כל מיני שטויות שאנשים מדברים. אז בואו אני אראה לכם ראיה כמה זה חמור להגיע לבית הכנסת ולדבר. קודם כל שיהיה ברור, מי שבא לבית הכנסת ומדבר, עדיף לו לא לבוא. זה פשוט. למה? יוצא שכרו בהפסדו. מצד אחד הוא בא להתפלל, מצד שני הוא מכעיס את השם. מפריע לשאר המתפללים. אז ממילא, אני הייתי עכשיו בארץ לפני כמה חודשים, הייתי באיזשהו מקום, לא נגיד איפה. לא ראיתי מימיי כזה ביזיון. מימיי לא ראיתי כזה ביזיון. אם הייתי בן אדם אמיץ וקנאי להשם, לצערי אני לא, אבל אם הייתי, הייתי בא, עומד כאן על הדוכן, מזיז את הספר תורה, עומד כאן על הדוכן ומתחיל לצרוח שהאנשים האלה יתביישו להם אחת לת... לא יאומן כי סופר מה הלך שם בבית הכנסת. איזה דיבורים, כמו בדיסקוטק. מלמעלה, מלמטה, דיבורים, מה... ועוד לא רק זה, גם יש לך נשים מלמעלה מצלמות עם טלפון בשבת. הנשמה שלי יצאה מהגוף מרוב עצבים. והגבאי שם כל שנייה צועק, רבותיי, שקט, בדיוק שנייה וחצי. איכשהו משתתק, לא שומעים, אני יושב 3 מטר מהבעל קורא, לא שומע מה הוא קורא בכלל. בסוף לא יכולתי להתאפק, קראו לי לדבר לפני המוסף, אמרתי להם, רבותיי, אני בלי לפגוע בכם, אני יודע שאתם לא מתכוונים לרע וזה, אבל אם אני הייתי הרב שלכם, הייתי סוגר את בית הכנסת לחודש. לא נותן להתפלל, אין תפילות. ואז כולם היו מתחילים לטלפן ולשאול, מה קרה כבוד הרב? פשטנו רגל? מה קרה? הייתי אומר, עדיף לא לפתוח, למה להכשיל את האנשים? שלא יבואו. אם אתה בא לבית הכנסת, אתה בא לעשות כבוד להשם. בואו אני אראה לכם כמה זה חמור לדבר בתפילה. אני אביא לכם כמה ראיות. דבר ראשון שנדע כולם, בתורה קין רצח את אבל. זה הרצח הראשון בעולם. אחד הסיבות שאסור ללבוש שעטנז, שזה צמר ופשתים, זה בגלל שקין הביא פשתן, והבל הביא צמר, וקין קינה שהשם קיבל את המנחה של הבל, זה אחד הסיבות שהוא הרג אותו, יש עוד כמה סיבות, ואחרי שהוא הרג אותו, הקדוש ברוך הוא אמר, בגלל צמר ופשתים נוצר הרצח הראשון בעולם, זה וזה לא יתערבבו לעולם ביחד. אסור ליהודי ללבוש חליפות שיש בהם וולן לינן. לכן צריכים לעשות בדיקות שעטנז, הכל בודקים בצווארון, בחוטים של הכפתורים. צריך לבדוק, משלמים כמה דולרים ובודקים. עכשיו תשמעו טוב. כשהקדוש ברוך הוא בא לקין, אמר לו, היה אחיך אבל. מה הוא ענה לו? אמר לו, השומר אחי אנוכי. מה, אני השומר שלו? אני צריך לדעת איפה הוא? הוא לא ידע עדיין שמהקדוש ברוך הוא אי אפשר להחביא דברים. אז הקדוש ברוך הוא ענה לו, אמר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. אדם, לא בלשון יחיד, בלשון רבים, כל הבנים והנכדים של אחיך, שהיו צריכים להיוולד בעולם, צועקים אליי מן האדמה. אז חז"ל דורשים מכאן, אם בדבר רע שאדם עשה, הוא אחראי על כל הדורות שהיו צריכים לבוא, אם אדם מציל יהודי ומחזיר אותו בתשובה, הוא מקבל שכר עליו, על הבנים שלו ועל הנכדים שלו עד סוף הדורות. זה על אחת כמה וכמה. מידה טובה עדיפה על מידת פורענות, כן? זה נקודה אחת שלומדים פה מהסיפור. נקודה שנייה שלמדים פה מהסיפור, קין ענה לקדוש ברוך הוא שהוא הבין לאיזה צרה הוא נכנס, הוא ענה לקדוש ברוך הוא, גדול אבוני מנסו. האבון, מה זה אבוני? האבון שלי הוא כל כך גדול שאי אפשר אפילו להחזיק אותו. You can't bear it. זה ענק. זאת אומרת, זה ביטוי שנאמר על רצח. אם תסתכל בכל השולחן ערוך, יש הרבה דברים שכתוב בשולחן ערוך שאסור לעשות. יש דברים שכתוב עליהם, אין לו חלק לעולם הבא. יש דברים שכתוב, מלכים אותו מכות מרדות. יש כל מיני דברים.
יש רק פעם אחת שכתוב שמי שעושה את העבירה הזאת, גדול אבונו מנסו וגוערים בו. איפה זה כתוב? במי שמדבר בבית הכנסת. משווים אותו לרוצח, גדול אבונו מנסו. אי אפשר בכלל לתאר כמה גדול האבון שלו. ומה זה אבון? אבון זה לא חטא. מה ההבדל בין חטא לאבון? חטאתי, אביתי, פשעתי, מה ההבדל? חטאתי זה בלי כוונה. אביתי זה בכוונה. יודע שאסור ועושה. פשעתי, לא רק שזה בכוונה, זה גם על מנת להכעיס, בכוונה דווקא. אני לא בכלל לא רציתי לעשות, אבל כיוון שהיה הרב, רציתי לעצבן אותו, עשיתי. שומעים? מה רואים מכאן? שקוראים לזה אבון, לא חטא. גדול אבונו מנסור, אי אפשר. הרמב״ם אומר שמי שמפריע בבית הכנסת, נותנים לו איזו עזרה שניים, לא ישר זורקים אותו, כן? מבקשים ממנו להפסיק, זה מפריע פעם, פעמיים, שלוש, בימינו אפילו עשר. עד שאנשים נכנס להם בראש, לפעמים לוקח זמן. אבל אם רואים שהאדם הזה מועד, ממשיך בשיטתו, לא אכפת לו, כל הזמן מסתובב בין מתפלל למתפלל, מדבר עם זה, הולך להוא, מטייל, הולך וכו'. אז אחד כזה כתוב עליו שצריך לזרוק אותו בבושת פנים מבית הכנסת, לבייש אותו ליד כולם. ומי מכם לא יודע, לא שמעתם לפחות 100 פעמים עד היום, שהמלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים. לבייש בן אדם לפני 100, 200, 300 איש, להקים אותו ולזרוק אותו בצעקות מבית הכנסת? איך מרשים כזה דבר בשולחן ערוך וברמב״ם? איך? אלא מכאן רואים כמה האבון הזה חמור, שהוא מבטל אפילו לבייש מישהו ברבים. אפילו האבון הזה שנחשב שאין לו חס ושלום, אין לו חלק לעולם הבא, מתבטל. כמו במחלל שבת, שהרב עובדיה יוסף זצ"ל ובנו בילקוט יוסף בהלכות ריבית הלכה ה', הוא כותב מחלל שבת בפרסיה, מותר להלוות לו בריבית. למה? כי דינו כגוי. וכתוב בתורה, לגוי תשיך, מותר לקחת ריבית מגוי. אף על פי שידע יהודי מלווה ליהודי בריבית, ולוקח מנו ריבית, אינו קם בתחיית המתים. יש עונש יותר גדול מזה? כל הצדיקים יקומו בתחיית המתים, האבא שלו, הסבא שלו, הרמב״ם, כל הצדיקים, הרבנים, והוא לא יקום בגלל שלקח ריבית מיהודים. אלא אומר, אם לקחת מיהודי שהוא מחלל שבת, אין לך מה לפחד, אתה תקום בתחיית המתים. למה? דינו כגוי. פחד פחדים. אני פעם הראיתי את זה למחלל שבת, הוא התחיל לרעוד. הוא אומר, רסמי, רסמי בעיני השם אני גוי, רסמי. אני חשבתי שזה סתם הגזמות, הוא אומר. אמרתי לו, לא, תראה, זה כתוב בילקוט יוסף, אני לא חכם עובדיה. הנה, אני הראיתי לו את זה בפנים. הוא אומר, וואה, אני לא מאמין. זה אמת אני רואה. ישר התחיל לשמור שבת. איך אומרים, מה שלא נכנס דרך הראש? נו? נכנס? דרך הרגליים. לא הייתם בצבא אתם. בצבא יש משפט מפורסם. אני שמעתי אותו 50 פעם בחודש. מזרחי, תתחיל לרוץ. מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. מריצים אותך מסביב כל היום, פעם הבאה שנותנים לך פקודה, אתה כבר לבד מבין. לא צריך הסברים. בוא נראה מה אומר הזוהר על אדם שמדבר בבית הכנסת. שמעו טוב. אומר, תפילה של שבת של עם קדוש. אני ישר מתרגם את זה לעברית כי חבל על הזמן. תפילה של שבת של העם הקדוש. אומר, באי יומה שלוש תפילות נמצאות ביום השבת. שלוש תפילות בשבת. הוא מתחיל להסביר, פרצופים, בוא נגיע לעיקר. והוא כותב כאן ככה, כיוון שנכנסים העם הקדוש לבית הכנסת, אסור לעסוק אפילו בצורך בית הכנסת. למשל, יש עכשיו צורכי רבים, כל מיני דברים, לסדר בבית הכנסת וכו'. היות שבכל מבטלים התפילה עליהם, ביום חול, דברים שצורכי רבים, שמים את התפילה רגע בהול לטפל בהם, אבל בשבת
אין השכינה מתקנת בעשייה או בדבר גשמי אלא ברוחני. זה כל זה מהזוהר. כי הוא יום של הנשמות, לכן אין לעסוק אלא בדברי תשבחות של פסוקי זמרה ותפילת יוצר ותפילת עמידה וקריאת התורה, כמו שראוי לבני ישראל לעסוק בשבת. ומי שמשתדל בדברים אחרים שאינם צורכי מצווה, וכל שכן בדברי הבלי העולם שהוא חמור ביותר, זהו אדם שהוא מחלל את השבת, לכן אין לו חלק בעם ישראל. שני מלאכים ממונים על זה הדבר ביום השבת, והם שמים ידיהם על ראשו ואומרים, אוי לפלוני שאין לו חלק בקדוש ברוך הוא. ועל כן בשבת צריכים להשתדל בתפילות ובשירות ובתשבחות של הקדוש ברוך הוא לעסוק בתורה. זוהר, זוהר, לא איזה פרשן של ימינו, זוהר הקדוש, חביבי. אומר לך הזוהר, אתה בא לבית הכנסת במקום להתפלל ולשיר ולהתרכז ולשמוע את קריאת התורה, אתה בא לפטפט, באים שני מלאכים, שמים ידיהם על ראשו ואומרים, זה אין לו חלק באלוהי ישראל. ושולחן ארוך ורמב״ם, גדול אבונו מנסו, דברים נוראים. שאלו את גדולי הדור באשכנז, הרב משה פיינשטיין היה בלואר איסייד, הוא היה אחד הרבנים החשובים פה של האשכנזים. אמר לו, למה כל לואר איסייד נהפך לאט לאט לגויים? הרי היה שם גטו יהודי, היום נשאר שם רחוב וחצי, בקושי. כל האזור שם, דלנסי, אלן, כל המקומות, הכל היה שם יהודים. איך לאט לאט הסינים ושאר הגויים לקחו שם את הכל? אז שני דברים הוא אמר. אחד הוא אמר, וגם שאלו אותו למה הרבה מהם נהיו חילונים. הרבה שהיו חרדים לאט לאט באמריקה התקלקלו. אז הוא אמר, התקלקלו בגלל שההורים לא יראו שמחה לילדים בשמירת המצוות. שמרו, היו דתיים, אבל יראו שזה נטל. חיפשו קיצורי דרך. והרי כתוב בתורה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. לא שלא עבדת, עבדת את השם, אבל לא עבדת אותו בשמחה ובטוב לבב, באושר, להראות איך, כמה אנחנו ברי מזל שאנחנו עם הנבחר, בכם בחרתי מכל העמים. כיוון שאנשים עשו את זה כביכול כנטל, הילדים הרגישו את הבלוף, ולאט לאט הם ירדו לגמרי, והשם ירחם מה קרה. ועל הבתי כנסת שאלו אותו, איך הבתי כנסת נהפכים לבתי קפה ולכל מיני כנסיות? אז הוא אמר, על זה שדיברו בבית הכנסת, סופו של מקום כזה שיהפך לכנסייה של עבודה זרה, לא עלינו. נורא והיום, יש בעולם בתי כנסת הכי יפים שנבנו אי פעם. אתם צריכים לראות איזה עבודות, איזה ציורים. סגרו את המקום, הפכו את זה למוזיאון. נכנסים לשם כל מיני גויים בשבתות וזה, סתם, באים להסתכל על המקום. לא נשאר שם כלב בקהילות האלה. למה זה? בגלל שהקדוש ברוך הוא מקפיד על זה שמדברים בבית הכנסת, ולא רוצה להגיד על כל מיני אסונות אחרים שבאים עלינו בגלל זה. לכן צריכים מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. וצריך לכבד, וכל אדם צריך להיות אחראי ובוגר. ויש בזה יצר הרע ענק. כי זה לא רק רשעים מדברים בבית הכנסת, זה גם צדיקים מדברים בבית הכנסת. זה גם לפעמים תלמידי חכמים מדברים בבית הכנסת. זה דבר שלא שמים עליו את הלב. וצריך כל הזמן לחזור ולהבין כמה זה חמור הדבר הזה. וכמה איך שאתה נכנס בדלת, אתה אומר, אני מקבל על עצמי בכל לשון של קבלה. מהרגע שאני נכנס, אני לא מוציא מילה אחת חוץ מהתפילה. כלום. שבת שלום, בסדר, אתה נכנס בלובי, שבת שלום, נגמר, נכנסת לבפנים, באתי להתפלל, מכל הלב, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. כל הלב של האדם צריך להיות בתפילה. קריאת התורה, אם יעבור זבוב בחלל האוויר, כולם צריכים לשמוע אותו. צריך להיות דממה, דממה, לא, כלום, מילה. אפילו בין עולה לעולה אסור לדבר. מה הבעיה בין עולה לעולה לדבר לפטפט קצת? אפילו בדברי תורה אסור פטפט. עולה הראשון עלה, ירד, עולה שני עלה, לא מדברים. לא כמו כמה בתי כנסת, אחד עולה לתורה, יש שם 1,000 איש באחד, חזק וברוך, חזק וברוך, חזק וברוך, 3/4 שעה, חזק וברוך. הגיעו לעליית מפטיר, וזה עוד אומרים לו חזק וברוך.
תשמור את החזק וברוך לאחר כך. איפה כתוב שחייבים להגיד לו חזק וברוך? בינתיים מפריעים לכל התפילה ולכל ה... זה, אני אומר לכם, זה דברים שנראים לא כל כך חשובים, אבל זה דברים שעומדים ברומו של עולם. ברומו של עולם. טוב, זה עוד עניין, סיכמנו גם את זה. עכשיו, יש עוד כמה דברים שצריכים לדבר עליהם. ברוך השם, קודם כל הבאנו לכם פה דיסקים, גם בעברית, גם באנגלית, מסדרים את זה שם. כל אחד שרוצה שיקח בשבילו, בשביל חברים, בכל הנושאים, בכל התחומים. אנחנו כידוע לכם, נכנסנו עכשיו בעולם למין איזו תקופה כזאת, שכולם מדברים על ימות משיח. משיח, משיח, זה, מתי, גוג ומגוג. יש הרבה דיבורים בעניין הזה. נכון שחשוב מאוד שכל יהודי תמיד יחשוב מתי יבוא משיח. אחד השאלות ששואלים ביום הדין, שואלים את האדם, שאלה ראשונה ביום הדין, האם קבעת עיתים לתורה? שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה, היית ישר בביזנס? ושאלה שלישית, האם ציפית לישועה? זו הכוונה, כל יום חשבת מתי כבר יבוא המשיח. אבל אם תשאל את רוב האנשים, למה אתה מחכה למשיח? לפעמים באים אליי חילונים, כבוד הרב, מתי כבר יבוא משיח ונתפטר מהצרות? אני אומר להם, קודם כל המשיח לא בא בשביל שנתפטר מהצרות, אף על פי שגם זה יקרה אחרי שהוא יבוא, אבל זה לא הסיבה שהוא אמור לבוא. כי גם אם לא היה בכלל צרות, עדיין היינו צריכים את המשיח, כן? אבל אני עונה להם, ולמה בדיוק אתה רוצה שמשיח יבוא? אם אני הייתי במקומך, חי את האור החיים שלך, כל יום הייתי קורא שעה תהילים שמשיח לא יבוא. אז הוא מסתכל עליו, אומר לי, מה? מה אמרת? איזה שטויות. אז אני אומר לו, בוא אני אסביר לך למה. כתוב שאנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, מה אנחנו אומרים? הוא בא לציון גואל, מה ההמשך? לשווה פשע ביעקב. בשביל מי הגואל בא? רק ליהודים שחזרו בתשובה. מה, הוא בא לאיציק משנקין עם העגיל פה והסמים בכיס בחוף הים? איך בדיוק איציק יקדם את פניו? אהלן משיח! יבוא לו עם הקרס בחוץ, ככה עם הפחית בירה והסיגריה בשבת? בוא נהיה אמיתי, מה זה הבלוף הזה? בפסוקים כתוב מפורש, ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב. אז כדי קודם כל לזכות לראות פני משיח, חייבים לעשות מאמץ, לעשות תשובה אמיתית, לא בלוף. ובואו ככה על קצה המזלג, בואו רגע נפרט כמה דברים חשובים שהאדם צריך להיות בזמן שהוא רוצה לעשות תשובה. דבר ראשון, הרמב״ם כותב, מדרכי השב בתשובה, זה שחי בתשובה, שחוזר בתשובה, תמיד לצעוק בתחנונים לפני הקדוש ברוך הוא. כשהאדם מתפלל, לא הכוונה צורח בבית הכנסת מפריע לכולם, אלא צועק מקירות ליבו, אפילו צעקה שקטה, אפילו שהוא מתפלל בלחש, אבל אתם יודעים מה הכוונה, מקירות ליבו זה יוצא, כל הזמן, וגם מתוודה על חטאיו, כל המרבה הרי זה משובח. אבל הכוונה שאומרים לצעוק, כמו שאומרים בקדיש, אדם שצועק, אמן, יש מרבה בכל כוחו, קוראים לו גזר דין של 70 שנה, עד כדי כך. אבל לא הכוונה שעכשיו כל אתה בא לאיזה בית כנסת, כולם שם שקטים ככה, פתאום מתחיל לצרוח צעקות, אמן! יש כבר מקומות כאלה, גם אנשים פתאום מרביצים צעקות. אני הייתי באיזה מקום, פתאום התחילו להגיד קדיש, כולם אומרים קדיש, בקושי שומעים מילה, פתאום היה שם איזה אחד, גדול והתקדוש, מרבה, איזה צעקות, הסתכלים כולם עמומים. אז שאלתי אותו, למה אתה ככה צועק? הוא אומר, רק ככה אנשים שמים לב. אז זה הזכיר לי שבא איזה אחד חסיד, חסיד סטולין. למה חסיד סטולין? חסידי סטולין הם ידועים שהם מתפללים, זה בצעקות. צעקות, בחיות. אז איזה חסיד סטולין נכנס למניין ליטאי שקט. אז החזן עולה, אשריש בביתך, ילוך הסלע. פתאום נכנס החצי צולין, פותח את ידיך! פתאום מסתובבים כל הליטאים. אז בא אליו זה עורך דין אחד, סלח לי, אתה לא חושב שאתה מפריע? אמר לו, למה אני מפריע? אמר, למה אתה צועק? אתה מבלבל פה את כולם. אז החסיד נתן לו, מה זה סתירה? בום!
אז הליטאי הזה צעק, איי! אז אמר לו החסיד, תגיד, למה צעקת? אומר לו, מה זה למה צעקתי? חפת לי, כואב, מה? אומר לו, אתה רואה שכואב צועקים. אין לי מה לאכול, מחר זורקים אותי מהבית, משכנתה, שריף רוצה, 11 ילדים בבית, לא שילמנו חשמל. אתה יושב בארמון שלך שם, אני יודע איפה, אין לך להגות, אז יש לך זמן, אתה בא לקרוא כאילו אתה בספרייה, אשרי יושב ביתך. אבל אצלנו חביבי, אם אני לא אצעק עכשיו מחר, אני אהיה ברחוב. יש איזה אחד, אתם יודעים, בארץ, יש כאן אנשים שיודעים על מה אני מדבר, המבוגרים יותר. בארץ היו מוכרים אבטיחים על עגלה וסוס. שמעתי שהוציאו את זה מהחוק. אסור יותר להיות על הכבישים בארץ עם עגלה וסוס. אבל כשאני הייתי ילד, כל יום היה מופיע בשכונה, זה עם העגלה והסוס, וצועק, אבטיח! כל יום הוא היה צועק, מתוק, מתוק היום, אף פעם... אף פעם הוא לא היה צועק, מלוח, מר, תמיד מתוק, בסדר? אז עכשיו יורדים למטה, יש לו את המשקל, קונים את האבטיחים, טוב, ככה זה בשכונה. אז יש איזה רב אחד, הוא רצה ללמד את הילד שלו בן 3, מה שכתוב, שמלמדים את הילד, תורה ציווה לנו משה, פסוק ראשון שיגיד. אז הוא אומר לילד שלו, תורה ציווה לנו משה, תחזור אחריי. הילד מסתכל ככה, חולם, מותק, חמודי, ניתן לך סוכריה, תגיד, תורה ציווה לנו משה. שבועיים הוא מנסה ללמד אותו, בן 3. תורה ציווה לנו משה, הילד בשטויות שלו משחק, זז, קם, הולך, התייאש ממנו. אחרי כמה ימים הוא הולך איתו ברחוב, פתאום בא זה של האבטיחים. צעק, אבטיח על הסכין! אז הילד צעק, אבטיח על הסכין! אז האבא מסתכל על הילד, הוא אומר, מה זה, פעם אחת הוא שמע, הוא צועק, אבטיח, ישר הוא חזר על המשפט. אני שבועיים מנסה ללמד אותו, תורה ציווה לנו משה, שום דבר. הוא השתגע, הוא בא לישיבה, אומר לרב שם, כבוד הרב, איך אתה מסביר את זה? שבועיים אני מלמד את הילד, תורה ציווה לנו משה, לא הולך. הלכתי איתו עכשיו דקה ברחוב, שמע אבטיח על הסכין, ישר חזר אחריו. אומר לו, הרב, אתה יודע למה? מה אתם אומרים, מה הסיבה? לא שומע. כי הוא צעק. הסיבה היא, אומר לו הרב, שאתה אומר לילד, תורה ציווה לנו משה, אתה חושב, נו, מתי כבר נגמור עם הסיוט הזה? תלמד כבר שאני אוכל ללכת. אז זה לא דברים שיוצאים מן הלב. אבל ההוא של האבטיחים, יש לו משכנתה לשלם, יש לו ילדים להכיל, שהוא צועק, אבטיח! הוא צועק, ריבונו של עולם, תוריד לי עכשיו כמה שקלים, יש לי מחר חובות לשלם. אז זה דברים היוצאים מן הלב, דברים היוצאים מן הלב, נכנסים ישר אל הלב, ונקלטים חזק בלב. החפץ חיים, הוא לא ידע פולנית, הוא דיבר רק יידיש. יום אחד עשו גזרה שם על היהודים, גזרה נוראית, אמרו, מי ילך לדבר עם הקיסר? נו, הרב הראשי, החפץ חיים. הכהן הגדול, שלחו אותו, הביאו מתורגמן, שיתרגם מיידיש לפולנית. נכנס החפץ חיים, שהיה איש נמוך, הוא עמד ככה לפני הקיסר שם, התחיל ככה לדבר, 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 והיו יורדים לו הדמעות, ומדבר ככה, כולו רועד. דיבר איזה כמה דקות, ועכשיו המתורגמן היה צריך לתרגם למלך שם. אז איך שהמתורגמן עמד לדבר, המלך אמר לו, למתורגמן, תגיד לו שבסדר, אני מבטל את הגזירה. הוא יכול ללכת, בסדר. אז המתורגמן אמר, רגע, אבל אני לא תרגמתי אף מילה. אומר לו, המלך שם, לא צריך תרגם. זה שפה בינלאומית. הוא ראה איך הוא ככה רועד ומדבר ויורדים לו דמעות. אני כבר הבנתי, לא צריך להבין מה הוא אמר. זה באמת לא משנה. השפת גוף כבר אמרה הכל. הלך והתבטלה הגזירה. זה הכוונה, דברים היוצאים מן הלב, אז מרגישים שזה יוצא מהלב. לא מהשפה אל החוץ. עד כאן יש שאלות על מה שדיברתי, גם בעניין שבת, גם בעניין התפילות, גם בעניין הפאבליק סקול. יש שאלות, משהו שלא הסכמתם, לא אהבתם, כן אהבתם, כן. אני רוצה
היא שואלת שאלה טובה ומפורסמת. הרי שמשיח יבוא, יש כאלה שיגאלו ויש כאלה שלצערנו לא. אז אלה שיגאלו, איזה שמחה תהיה להם? הרי קרובי משפחה, חברים, עקרים וכו', חלילה יעלמו מן העולם, אז איזה מין שמחה זאת? אז א', השאלה שלך צריכים לשאול אותה על פסח. איך בכלל חוגגים פסח? אני אף פעם לא הבנתי ולא מצאתי תשובה לשאלה. ביציאת מצרים יצאו רק 20% ו-80% מתו במכת חושך. אם יצאו 3 מיליון, שזה 20%, משמע מתו 12 מיליון במכת חושך, יהודים, עבריים. זאת אומרת, איך בכלל סמכו? איזה מין גאולה זאת? אם רק אחד יצא, אח אחד יצא, 4 אחים נפטרו. אבא יצא והאימא ו3 אחים נפטרו. זה גאולה זאת? אלה שיצאו מאושוויץ ומתו להם, אני יודע, 7 ילדים לא עלינו וזה, שהם יצאו משם, יש להם שמחת חיים? איזה שמחת חיים יש להם? אפילו שהוא חי, אפילו שבא לאמריקה והשתקם, ואפילו תגיד התחתן שוב. הטראומה שהייתה להם לעולם לא תלך. אז איך בכלל חוגגים חג? זה היה צריך להיות כמו 9 באב. נכון שהייתה גאולה, וגם הגאולה היא לא מושלמת. לא, אז אני אומר, יכול להיות שהמצב הזה יחזור על עצמו. אם עכשיו יהיה אותו דבר, כרגע נכון להיום, אם משיח בא, רוב העם הם שומרי שבת? לא. רוב העם הם ישרים בביזנס? לא יודע. יש בעיות, זה לא כל כך פשוט. אבל אני אגיד לך כמה דברים. קודם כל דבר אחד, שהיום אדם עצוב על מישהו שנפטר. למה הוא עצוב עליו? שהיום מת למישהו קרוב משפחה, או אבא, או אמא, או בן, לא עלינו. למה האדם בוכה? הוא אמרו כאן מצער. אבל אם אדם, אבא שלו צדיק יסוד עולם, למשל חכם עובדיה, או הרב אלישיב, שהם עכשיו נפטרו וברור לכולם שהם במדרגות הכי גבוהות בגן עדן, איזה סיבה יש לבנים שלהם לבכות? היו צריכים לעשות לכאורה מסיבה. סוף סוף אבא שלי הגיע למקום שמגיע לו. אבל עדיין בחו, לא? ראית בלוויה איך בחו כולם וזה, נכון? אנחנו לא בוכים בשבילם, אנחנו בוכים בשביל עצמנו. כי נתגעגע אליהם. מה הראיה? אמא שולחת את הבן שלה מאמריקה לישיבה הכי טובה בירושלים. הכי טובה. זאת אומרת, 300 ילדים רוצים להתקבל, אחד מתקבל מהם. והבן שלה זכה בכבוד. עילוי, צדיק. אמרו, את הילד הזה רוצים, תשלחו אותו לארץ. שהיא מעלה אותו למטוס, היא גם בוכה. עושה לו ככה, בוכה. למה את בוכה? צריכה להיות שמחה. למה? היא בוכה על עצמה, עכשיו היא תהיה בלעדיו, יהיה קשה. זאת אומרת, פרידה מאדם שנפטר, עיקר הכאב זה עלינו, לא עליו. כי גם אם יודעים שהאדם הזה הולך לגן עדן, עדיין בוכים. מילא אם יודעים בוודאות שהיה רשע, אז מרחמים עליו, מי יודע מה מחכה לו, אז בסדר, אני מבין. אבל במקרה שלנו, גם שיודעים שהוא היה צדיק, עדיין אנחנו צר לנו ויש צער. אבל שיבוא משיח, לא יהיה הצער הזה. למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא יבטל את היצר הרע. ממה בא דיכאון, עצבות, צער? ממה זה בא? זה בא מיצר הרע. יצר הרע מחליש את האדם על ידי שהוא עצוב. אדם שהוא עצוב, אם הייתה עליו שכינה, היא עוזבת אותו. אם הוא נביא, מסתלק את נבואתו. הלכה לו הנבואה, בגלל שאסור להיות בעצבות. מה דרכו של השטן? דרכו של השטן להחטיא את האדם באיזה עבירה מסוימת, ואיך שהאדם נכשל בעבירה, מיד הוא בא ומחרחר לו בראש, יא אפס, יא רשע, כמה פעמים עוד תחזור על העבירה הזאת, השם כבר נמאס לו ממך, בשביל מה אתה קם לתפילה בכלל? רק לפני שעה עשית אבון כזה, אתה עכשיו הולך להתפלל, יא צבוע, והאדם, המחשבות האלה עוברות לו בראש, ואין, ממילא הוא נחלש, אז השטן מרוויח פעמיים, גם יחטיא אותו, גם מייאש אותו, ומפיל אותו עד אפר. אבל שיבוא משיח, לא יהיה יותר דיכאונות, לא יהיה עצבות, לא יהיה יצר הרע, לא יהיה את כל הדברים, ממילא יהיה עולם אחר. זו התשובה היחידה שאני יכול לתת לך. יותר מזה, באמת קשה לענות על השאלה הזאת. איזה מין גאולה זאת תהיה, רק השם יודע. חוץ מזה, יש עוד משהו. אף על פי שהרבה מהאנשים הם לא נחשבים צדיקים לפי מה שמתבקש בתורה, מכל מקום יש לנו צד
ללמד זכות. מה פירוש? כמעט ואין יהודי שלא חי בייסורים היום. כל כך הרבה צרות, צרות מהערבים, צרות מהמיסים, צרות מהסמים, צרות ממגפת הגירושים. כל בית יש איזה חולה במחלה לפחות אחד, כל משפחה. כל כך הרבה צרות יש. יש כאלה פה תקועים, אין להם גרין קארד, אז הם לא יכולים ללכת לראות את ההורים 10 שנים, ויש כאלה תקועים בארץ ולא יכולים לחזור לפה, וכל אחד יש לו איזה צרה, יש אחד צרה, יש לו שותף מחלת לב, ויש אחד יש לו ילד, הורס לו את החיים, ויש אחד רווק שלא מצליח למצוא שידוך, וכבר הוציאו לו את המעיים עם כל המגפה הזאת של מה שהולך היום. זאת אומרת, יש כל כך הרבה איסורים, כל כך הרבה צרות לאנשים, שייתכן שהסיבה לזה זה שהקדוש ברוך הוא בכל זאת רוצה להציל גם את אלה שהם לא צדיקים. ואין שום דרך להציל אותם, אך ורק על ידי צדקה ועל ידי איסורים. אין דרך אחרת. אז אלה שנותנים הרבה צדקה, אז הצדקה תציל ממוות. ועוד הרבה דברים אחרים. אני אגיד לך סיפור שהיה השבוע. סיפור שהיה השבוע. שמי טוב. יש איזה אדם שמגיע לשיעורים שלי באנגלית. והאדם הזה, כשהוא בא בפעם הראשונה לפני נגיד שנה וחצי, שנתיים, הוא לא ידע מילה אחת ביהדות. יהודי שבחיים שלו לא שמע על יהדות. הוא בא מארצות הקומוניזם, אין לו מושג בכלל מה זה יהדות. לא יודע מי זה אברהם, לא יודע מה זה שבת, אפילו ברית מילה לא היה לו. בן אדם די מבוגר. כשהוא בא אליי לשיעור, הוא בא בטעות, במקרה, הוא היה באותו יום עם איזה אחד שהיה מתחזק, והוא הלך, אמר, בוא תעבור איתי, תשמע שיעור. מה הוא יודע, הוא מהחיים שלו? והוא בן אדם עמיד. הוא בא לשיעור שלי, אני התחלתי לדבר, עכשיו הוא ברמה של אפס. שאר האנשים שם, זה רמה 40, זה רמה 50, זה רמה 70, זה ברמה אפס גמור, הוא לא יודע כלום. הוא התחיל לשמוע את השיעור, אז הוא התחיל לשאול שאלות. זה לא שיעור שנועדו לאנשים שהם לא יודעים כלום. אבל הוא התחיל לשאול שאלות, ואני עניתי לו. עוד שאלה, ועניתי לו, ועוד שאלה, ועניתי לו, והוא שואל ומדבר וצועק. אז ככה הוא מצא חן בעיניו השיעור. הוא בא גם בשבוע אחרי. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. כבר כמה חודשים הוא בא. לא מפסיד אף שיעור, הראשון בשיעור הוא יושב. אחרי זה כבר אני אמרתי לו, תראה, כיוון שאתה בא הראשון, תעשה טובה, אני ראיתי לך לפתוח שם את בית הכנסת, תשים את החימום, את המזגן, הוא כבר היה מדליק את האור, נתנו לו את הקוד, לאט לאט הבן אדם התחיל להשתנות. פתאום התחיל לשמור שבת, פתאום אוכל כשר, פתאום הוא אומר לי, תשמע, אני גדלתי כמו גוי, מה יהיה עם ברית מילה? יש איזה צדיק אחד, רבי כהן פה, בן 86, שיחיה עד 150 בעזרת השם. והוא עושה בריתות בחינם, בהתנדבות, רק בשביל המצווה, לא מוכן לקבל כסף אפילו. מעל אותו, עשה לו ברית מילה, בקיצור, הבן אדם קנה ספרים, לומד, קורא. טוב, כל הזמן אנשים אמרו לי, מה אתה מבזבז עליו את הזמן? חבל על הזמן, לא יצא ממנו כלום, הוא מפריע לכולם. תגיד לו לפחות שלא ישאל שאלות. ואני אמרתי, אני חייב להציל את היהודי הזה, חייב להציל אותו. בסופו של דבר, זה לפעמים בן אדם חושב, אתה עושה למישהו טובה, ואתה לא יודע שכל הזמן הזה בעצם אתה רק עושה לעצמך טובה. היה השבוע הזה בעיה קטלנית, שלא היה לה רפואה בכל העולם. אף בן אדם בעולם לא יכול היה לפתור את הבעיה חוץ מהבן אדם הזה. והוא פתר את הבעיה כנגד כל הסיכויים, ואם הוא לא היה פותר את הבעיה, אני הייתי צריך לפרוש משיעורים, מדרשות, מכל מיני דברים, והיה נגרם מי יודע כמה השלכות היה לזה. וממה, ממי באה ישועה? מהאדם הזה. תראו מה זה עולם. עכשיו, אם הייתי שומע בכל כל אלה, אז מה אתה מבזבז את הזמן? זה כמו 20 אנשים. אבל בסופו של דבר, כנגד כל... ולא רק זה, הבן אדם הזה הביא עוד 10 אנשים, שכבר כמעט כולם שומרי שבת, ילד בן 13, חרדי לגמרי נהיה, ציצית בחוץ וזה, ועשיתי שיעורים במיל בייסון אצל חלק מהאנשים שם, וגם הכשירו את המטבח. בקיצור, נהיה לזה תנועה של חוזרים בתשובה.
ואחת מהאנשים שם לא רק חזרה בתשובה, פתחה חנות לג'ודאיקה פה בברוקלין. זאת אומרת, כבר מוכרת עכשיו דברים של יהדות, סידורים, ספרים. מי יודע עוד לאן זה יגיע? מציאות, אי אפשר לדעת לאן זה מגיע. דברים שאין להם שום סיכוי לכאורה, כתוב שבתיה בת פרעה, היא ראתה את משה רחוק. אז היא הושיטה את היד ונעשה נס שהיד שלה התארכה. שואלים, בשביל מה בכלל הושיטה את היד? איזה טיפש עכשיו עומד מול אגם, רואה שם רחוק איזה סירה, אז הוא מנסה ככה לתפוס את הסירה. מה? יגידו, זה לא נורמלי, לא? אלא מה? אני את ההשתדלות שלי עשיתי. זה מה שאני יכול. מכאן ועלה זה בעיה שלך, לא שלי. זה החיים. הקדוש ברוך הוא לא מצווה את האדם להצליח. הוא מצווה את האדם לעשות את כל שביכולתו. למשל, אם אדם לוקח מכונית למכונאי, הוא אומר לו, יש קצר חשמלי במכונית. האוטו נחבא ולא נדלק. והמכונאי אומר, לך תבוא עוד 3 שעות. בודק, שום, הכל תקין. מנסה ככה, מנסה ככה, הגיע 5 בערב, חוזר הבן אדם, אתה צריך להשאיר את האוטו למחר, אין ברירה. לא איתרנו את הבעיה. טוב, חוזר למחרת, עוד פעם, 10, 11, 12, 1, 2, לא מוצאים את הבעיה. עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, האוטו במוסך מיום ראשון עד יום שישי. הקליינט רותח מזעם. מה זה, כל השבוע אין לו אוטו? הוא מגיע יום שישי למוסך, כולו אדום ועצבני. הוא אומר למוסך, נקנו, פתרת את הבעיה? אומר לו, אני נכנע, הנה המפתחות, אני נכנע. 30 שנה אני מכונאי, לא ראיתי כזו כללה, אי אפשר להסביר את זה. אין לי, לא יודע מה לעשות, אין חוט שלא בדקנו פה. קח את המכונית. אז הוא לוקח את המפתחות, הוא כולו רועד מעצבים, המכונאי מוציא מהכיס, חשבונית. אומר לו, $3,000, בבקשה. אומר לו, מה $3,000? על השבוע העבודה שעבדתי. אומר לו, מה? אתה עוד רוצה כסף? חצוף שכמוך, אני אתבע אותך על $1,000,000 אתה. אדוני, אני שבוע מהבוקר עד הערב עובד לך על המכונית. מה, אני עבד? עשיתי כל שביכולתי, לא מצאתי את התקלה, תשלם על השעות עבודה, $70 לשעה. מה אתם אומרים? יכול שיהיה כזה דבר במציאות או לא? אצל הישראלים אולי כן. מה, אתה צריך שאלו לי כפול, על התסכול גם. טוב, מציאות, לא יהיה מציאות כזאת אם הוא לא הצליח לפתור את הבעיה שמגיע לו כסף. זה ברור, כל בית משפט יגיד לו, חביבי, תעוף מפה, פעם הבאה תלמד להיות מכונאי לפני שאתה פותח מוסך. מזל שהקדוש ברוך הוא לא ככה איתנו. כי אם הקדוש ברוך הוא היה מנהיג איתנו רק לפי הצלחות, כלום לא היה לנו שכר. לימוד תורה זה לא לימוד, תפילה זה לא תפילה, צדקה זה לא צדקה, עמל זה לא עמל, חריצות זה לא חריצות, יושר זה לא יושר. מה כן? מה כן? אם אתה מתאמץ בכל הכוח, מעלה אני עליו כאילו עשה. נותנים לך שכר כאילו עשית. אפילו שלא הצלחת, לא עליך המלאכה לגמור. יש הרבה דפים בגמרא. תלמד 20-30 טוב, כל החיים שלך למדת, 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 זה היכולת שלך. בסדר גמור, העיקר המאמץ והעמל. אדם שהשקיע עובד על המידות. עובד, מנסה להפסיק להיות גאוותן, מנסה להפסיק להיות כעסן, מנסה להיות סכסכן, מנסה להפסיק להיות סכסכן, מנסה להפסיק להיות קנאי, או חמדן, או כל מיני דברים שהם לא טובים. עובד, עובד, עובד על עצמו, עובד על עצמו, הצליח 70%. מגיע לשמיים, אומרים, מה אתם רוצים? הבן אדם עבד על זה יום, יום ברצינות, בכל הכוח. אז יש לו שכר ענק, אבל הוא לא מושלם, הוא לא רבי שמעון בר יוחאי. לא חשוב, אבל הוא שם את כל הכוח שלו בתיקון. אבל אם אדם מחפף, מה הפירוש? הכל אצלו חפיף, הכל סתם חפיף. איך אומרים? מסורתי. כל יום חוסך, חותך מצווה אחרת עם המסור.
אז איזה מין מצווה, איזה מין רמה תהיה לו? ממילא אנחנו רואים שבעולם הזה העיקר זה המאמץ וההשתדלות. אם עשית מאמץ גדול, יש לך שכר בשמיים. לא עשית מאמץ, באים אליך בתביעה. לפני שנסיים, יש עוד שאלות? אפילו במה שלא דיברנו. הזדמנות לנצל את הזמן. עוד שאלות, חוץ ממשיח. כולם כאן מרגישים שהם מוכנים למשיח, אם עכשיו פתאום נשמע שופרו של אליהו הנביא. נרגיש בטוחים לרוץ למשיח, הרי כתוב שהמשיח שורף את הרשעים באבל פיו. הוא אומר פסוקים והם עולים באש, כל הערב רב, כל השונאי השם. עכשיו השאלה, מה יהיה איתנו? אנחנו באיזה צד? יש אנשים שהם רשעים במידות. יש אנשים שהם רשעים בדת. יש אנשים שהם רשעים בהשקפה, באידיאולוגיה שלהם. יש כל מיני סוגי רשעות. למשל, סדום ועמורה זה סוג אחד של רשעים. מגדל בבל זה סוג אחר של רשעים. יש רשעים שהם לא רשעים בגלל שהם שונאים את השם. חס ושלום. הם מנשקים את המזוזה 17 פעם ביום. שמים תהילים בנעליים בזמן שיש להם משחק בשבת. שומעים? אבל מה? למה הם מחללים שבת? תאוות. למה הם אוכלים טרף? תאוות. למה הם עושים עבירות עם בחורות? תאוות. למה הם גונבים? תאוות. לא בגלל שהוא לא מאמין בהשם. מאמין, בטח שמאמין. בבית חולים הוא צועק, שיר למעלות. למה הוא עושה דברים לא טובים? תאוות החומר. התאוות שלו, הוא לא מתגבר עליהם. למה הוא לא מתגבר עליהם? כי הוא לא לומד תורה ומוסר. אם אדם לא לומד תורה ומוסר יום יום, מיד הוא מתחיל ליפול. מה החוכמה פה? אפילו אדם גדול בתורה, שבוע ימים הוא לא למד, הוא מתחיל להרגיש ירידה. על זה נאמר, אם תעזבני יום, יומיים אעזבך. אתה תעזוב אותי ליום, אתה תרגיש בחיסרון שלי, בחיים שלך יומיים. מי שקורא את התהילים רואה כמה היה ענק דוד המלך. לא רק בגלל שהוא היה ענק בתורה, והיה לוחם גדול, והיה מלא ביסורים, והיה לו חיים, השם ירחם, אם היה לנו כאלה חיים, לא היינו מחזיקים יומיים מעמד, כמה הוא סבל בחייו. אבל שקוראים את המזמורים, רואים איזה דבקות היה לו בקדוש ברוך הוא, אי אפשר שלא לבכות משברון לב ומקנאה. אני עכשיו מסרתי סדרה על כל התהילים. יצא ברוך השם 39 שיעורים, באנגלית. יש פה דיסק של ה-20 הראשונים פה, פסאמס. תוך כדי שהייתי מעביר את השיעור, הייתי מתאפק לא לפקוט. היה רגעים שהיה בא לי לפרוץ בבכי. שהייתי קורא, שהיה מזמורים שאתה רואה שבזמן שהוא כתב את המזמורים האלה, איזה סבל הוא היה, באיזה מועקה, וכמה הוא אוהב את השם. בן אדם מפסיד 100 דולר, הוא כבר רוצה לזרוק את השם, לא רוצה להגיד לאן, השם ירחם. בן אדם, השידוך שלו מתעכב איזה שנה, שנתיים, הוא כבר רוצה ללכת לחוף הים בפלורידה. ודוד המלך רוטפים אחריו, בוגדים בו, בן שלו עשה מה שעשה, חושדים בו שהוא ממזר, זרקו אותו להרים. איזה חיים אלה? מי היה מחזיק בכאלה חיים היום מעמד? אם זה היה בימינו, תוך יומיים היה מכור להירואין. ישר רץ לברוח מהצרות, כמו בדור הזה, כל אחד שיש לו קצת צרות הולך לכדורים. לא מתמודד עם הצרות. ודוד המלך לא רק שהתמודד, הגיע למדרגות הכי גבוהות שאפשר. ולא סתם משיח בא ממנו, זה לא סתם. רואים מה זה דבקות, מה זה אמונה. כל רגע מדבר עם השם. רק אתה ואתה, אני סומך עליך, ואתה לא, עולם לא הכזבת אותי, ומעלל אותו ומשבח אותו ושר לו, וקם בחצות לילה לשבח אותו. תאר לך עכשיו, אתה רואה איזה זקן, הולך יושן קצת איזה חצי שעה, שעה, מיד קם 12, למה קמת, סעדיה, למה קמת? אני רוצה לקרוא תהילים לכבוד השם. אז אתה ישר מתפעל ממנו, וואו, תראה איזה צדיק הזקן הזה. הוא קם ככה באמצע הלילה לקרוא תהילים, שבח את השם אחרי חצות. פעם היה איזה אחד בארץ, איזה וקנין אחד מרוקאי, שהוא היה מלמד את כל הנכדים שלו, ביום חמישי בין 8 ל-10 בלילה, מלמד אותם פרשת השבוע.
פרשת השבוע עם רשי, מנהג יפה, באים כל הנכדים שם בירושלים, ובאים ומלמד אותם אחד אחד, הם יושבים כמו כיתה, מלמד אותם פרשת השבוע עם רשי. יום אחד אשתו אומרת לו בצהריים, תשמע, אין לנו כלום לשבת, לא הספקנו ללכת לשוק, אולי תדחה את השיעור למחר בבוקר עם הילדים, מחר בצהריים, ותלך היום לשוק שאני אוכל להתחיל לבשל היום. אז הוא אמר לה, אין כזה דבר, תורה לפני הכל, אבל אין לנו לשבת כלום. לא יהיה, מה שיהיה יהיה, השיעור לא נדחה. טוב, איך שנגמר השיעור, הילדים התחילו ללכת, 10:05 יצא הילד האחרון, 10:06, דופקים בדלת, הוא חשב אחד הילדים שכח משהו, פותח, בא לו איזה אחד עם אקדח רעול, רעול פנים, זה שוד, לא לזוז. אז הוא ככה עמד, תן מהר את כל הכסף והתכשיטים שיש לכם. אבל הוא היה חכם, אמר לו, איזה כסף, איזה תכשיטים, אין לנו מה לאכול. אלינו באת, אנחנו הכי עניים שיש. תפתח את המקרר, תראה, אפילו בצל אין שם. בית ריק. תפתח את הארונות, אין לנו לשבת, מחר שבת, אין לנו יום חמישי בערב, אין לנו מה לאכול לשבת. אנחנו בדיוק יושבים, חושבים ממין על זה כסף. אז השודד שומע ככה, פותח את המקרר, רואה באמת ריק. פותח את הארונות, רואה ריק. אומר, יאללה, איפה נפלתי? הוציא 300 שקל, כך, שבת שלום. מעשה שהיה לה, שודד יהודי עם מצפון. נתן לו 300 שקל לשבת. בא לשדוד, עשה מצווה. הבנתם? איי, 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 איי. כן, בכבוד. רגע, שני מצבים יום השיר. שני הצבי אנשים. יש אנשים שלא יודעים בכלל את מה שאתה אומר, בתורה בכלל, שיש להם הלכות מימי הליכות וכל כך. כן. ויש כאלה שיודעים מהשירות ומזמזם להם באוזן, אבל הם מאמינים בדרך ארץ, להיות אנשים טובים לחברים, לאנשים, לכל הבריות, וכמה שהמשיח יבוא הם גם, זה יעבור על ה... קודם כל תדע דבר אחד, חלק מהתורה, זה הלכות שבין אדם לחברו. צריך להיות נחמד אחד לשני, צריך לעזור אחד לשני, צריך לתמוך אחד בשני, אסור לגנוב אחד מהשני, אסור לשון הרע, כל זה זה הלכות בין אדם לחברו. על הלכות בין אדם לחברו, באף מקום לא מצאנו עונש מוות. וגם לא עונש קראת. ונחרטה הנפש ההיא מישראל או מהמאה. על הלכות בין אדם למקום יש עונש מוות הרבה פעמים, ויש גם 36 פעמים איסורי קראת. מכאן רואים שהעונשים של בין אדם למקום הם הרבה יותר חמורים מבין אדם לחברו, זה א', אבל זה לא הסיבה העיקרית. יש הרבה אנשים שנולדים עם מידות טובות באופן טבעי, ילד ביישן, נחבא אל הכלים, לא פושע, לא פושטק, שומע בכל ההורים, לא, אין לו רוע, אין בילד הזה רוע, בלי דת, בלי קשר לדת בכלל. הוא לא יפגע בזבוב, מרחם על החתולים, מרחם על הכלבים, אם מישהו קרא לו משהו, הוא בוכה. אחר כך יום אחד הוא מקבל עבודה בבנק, אתה מטלפן, מטרטר לו את הראש חצי שעה בקסטמר סרוויס, yes sir, yes sir, no problem sir, okay, hold on one minute, I'll do it, no problem, אף פעם לא מתעצבן. אחד כזה מגיע לו שכר גדול בשמיים או לא? מה אתם אומרים? התשובה היא לא. לא. למה? ככה הוא נולד. זה הטבע הטבעי שלו. אבל יש עוד אחד כמוהו שלא נולד ככה. נולד במקום של פושטקים. גדל כפושטק. יש לו קנאה ועצבים וצרות עין וכל מיני בעיות אחרות. אבל חזר בתשובה. למד מסילת ישרים, למד אורחות צדיקים, למד כל מיני ספרי מוסר, עבד על עצמו 10 שנים ונהיה כמו אותו אחד. זה יש לו שכר ענק בשמיים. לכן שבא לך חילוני ואומר, העיקר תהיה בן אדם טוב, אל תפגע באנשים, אל תהיה גנב, זה נכון שצריך את זה, אבל אם אתה ככה מטבעך, כי ככה ההורים שלך היו וככה חינכו אותך וכו',
לא מגיע לך כמעט בכלל על זה שכר בשמיים. והראיה מלוט, לוט, שני מעשים גדולים הוא עשה בחייו. שני מעשים גדולים. אחד, הוא היה מוכן למות עבור אורחים זרים, באו אליו מלאכים בתחפושת של בני אדם לבית, אנשים זרים שהרגע נכנסו בדלת, באו כל אנשי סן פרנסיסקו לאנוס אותם, ואמר להם, קחו אותי, קחו אותי, תאנסו אותי, עזבו את האורחים שלי. אמרו, לא, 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 בהתחלה אמר, קחו את הבת שלי. אמרו, לא מעוניינים בנשים. אמר, טוב, אז קחו אותי. אמרו, גם אותך לא רוצים, רוצים אותם. באו ככה, צובעים על הבית, עוד מעט תשברו את הבית. אז הם סינברו אותם במרות וכו', וככה הצילו אותם משם, וההמשך ידוע. ועוד מעשה אחד לא תעשה, שהוא התלווה לאברהם אבינו, כיוון שהוא רצה להגן על הירושה, או פחד שאברהם אבינו יקרה לו משהו, ואז כל הירושה תלך. לא היה כמו היום עורך דין שהתקשר לחפש אותו, אדון לוט, שלום, מה שלומך? אנחנו שמחים לבשר לך שזכית ב-300 מיליון דולר. הדוד אברהם נפטר, יש לך כאן 170 גמלים, 500 פרות, 5,000 כבשים ועוד 360 עבדים. זה לא היה ככה, כן? אז ממילא הוא ידע, אם אני רוצה להגן על כל הירושה, לאברהם אין בנים, אני היורש, התלווה לאברהם אבינו, שבאו מול פרעה במצרים, היה הרי רעב. הגיעו למצרים, אברהם אמר לשרה, תגידי שאת אחותי. וכשהיא אמרה שהיא אחותו, לוט עמד שם, והייתה לו עכשיו הזדמנות לקבל את כל הכסף על מגש. והוא היה חמדן גדול. חז"ל מסבירים, כל הסיבה שהוא הצטרף לאברהם זה רק בשביל הכסף. הוא יכול היה להגיד לאברהם, אחד דוד, אתה טעית, למה אתה משקר למלך? היא לא אחותך, היא אשתך, ממילא היו מהר הורגים את אברהם, עומד מול המלך ומשקר, לוקחים את שרה, והוא לוקח את כל המיליונים. והוא שתק, שתק לדקה. איזה מהמעשים יותר גדול? שהיה מוכן שיקחו את הבת שלו, יקראו אותה לגזרים, שיקחו אותו, יקראו אותו לגזרים, שמוכן למות בשביל אורחים זרים מן הרחוב, או שעמד דקה ושתק ולא ילשין על הדוד שלו. איזה משני המעשים יותר גדול? מה אתם אומרים? אז לכאורה, ברגיון הפשוט, אדם שמוכן למות בשביל אורחים וזה, זה דבר אדיר, מה? אומרים לך חז"ל, לא. זה שהוא שתק לדקה ולא ילשין על הדוד שלו, על זה הוא זכה שהמשיח יבוא ממנו. אז אומרים, איך זה ייתכן? מה? מה זה? מה? עמד ושתק ולא ילשין שמישהו משקר? מה הוא עשה בזה? אומרים לך חז"ל, בגלל שהכנסת אורחים, הוא גדל בבית של אברהם אבינו, הוא ראה כל היום וכל הלילה אנשים באים, אוכלים, ישנים בחינם, אברהם רץ לטפל בהם, המשרתים מטפלים בהם. הוא לא יכול להיות אחרת, הוא גדל בבית חם, כל היום נכנסים אורחים. אבל זה שהוא חמדן ורודף ממון, והוא התגבר על הרדיפת ממון שלו כדי לא להפיל את הדוד שלו בפח, אף על פי שהוא היה באותו רגע זוכה בלוטו, התגבר על התאוות ממון, בזכות זה יש לו שכר ענק בשמיים. דקה. דקה של ניסיון, משיח בא ממנו. לכן, חילוני שנולד נחמד, אין לו על זה כמעט בכלל שכר. נכון, אין לו עבירות, הוא לא עושה עבירות, אז אין לו גם עונשים. אז... אז עכשיו, אז זה מה שאני מסביר. אז לכן, נכון שצריכים דרך ארץ, אבל מי שכבר יש לו דרך ארץ באופן טבעי, אז אין לו איזה שכר גדול, כי אין לו יצר הרע. למשל, יש חילונים לא מסוגלים לגנוב. לא יכולים בחיים לגנוב. הנה אבא שלי, אנחנו לא גדלנו חרדים. בחיים שלו לא היה מסוגל לגנוב. בחיים, לא רק שלא יכול לגנוב, אפילו שהיה מגיע לו רווחים, שהוא טיווח בין אנשים, הוא לא רצה לקחת. ואני בתור ילד הייתי אומר לו, למה? אבל אתה רצת 3 ימים עד שמצאת לו את מה שהוא היה צריך, עזבת את העבודה, הפסדת כסף, לפחות שזה ישלם. היה עונה לי, לא, לא, משפחה, זה לא, לא יפה. לא, לא יכול, לא יכול להגיד שקר, לא יכול לשנות, לא, אין לו את הראש הזה להיות תכחן, להמציא. טבעי, מטבעו, ככה, מהשהוא ילד הוא היה ככה. זה כבר טבע של בן אדם. אבל מי שנולד תכחן, תחמן, נוחל ועזב את זה, ולומד, והפסיק לגנוב, הפסיק לשקר, כל יום ניסיונות. אבל הוא לא עושה. יש לו יראת שמיים, פוחד מהשם. זה מגיע לו שכר.
שכר גדול. מי שיש לו תאוות נשים גדולה, והחבר שלו אין לו תאוות נשים, סתם יש לו אישה מבסוט, בחלקו לא מסתכל, לא ככה. והשני, במכונית שהוא נוסע, פיקוח נפש. פיקוח נפש. אז שניהם התגברו על ניסיון עם אישה. למי מגיע פי 100 יותר שכר? זה שלא היה לו שום ניסיון, או זה שהיה לו ניסיון גדול והתגבר? הכל הולך לפי הניסיונות. לכן, זה שיש חילונים נחמדים, יפה מאוד, הם לא עושים לפחות עבירות, זה טוב, אבל זה לא נחשב להם דבר גדול, כי ככה הטבע שלהם. אין, הם לא יכולים להיות אחרת. אבל מי שחזר בתשובה והתגבר על היצרים שלו, יש לו שכר גדול. אבל אני אמרתי, עניתי לגברת שם, שאפילו הרבה מהחילונים האלה, לפעמים מה שיכול להציל אותם, זה שהם א', סבלו המון, וב', חלקם נתנו גם הרבה צדקה. לפעמים חילוני נותן צדקה מעבר לגדר הטבע. למשל, אני הייתי פעם, אם אתם זוכרים, היה פה יהודי יקר בשם שחר שמי, שהיה עושה כאן סמינרים. אני זכיתי לקרב אותו שהוא בא מלס וגאס, לא ידע בדיוק מה זה יהדות, הוא גדל בלס וגאס, ואז הוא בא לכאן, הכיר את אשתו, ואני, אשתו הביאה אותי לעשות שיעורים אצל אמא שלה, יש להם גני ילדים פה, ואני עשיתי שם שיעור, ובשיעור הזה פנתה אליי חברה של אשתו שהייתה אז בת 20, בחורה אשכנזיה אמריקאית ממוצא רוסי, ההורים שלה רוסים, והיא אמרה לי, אתה מהישיבה במונסי, אולי תמצא לי שידוך, אולי תמצא לי איזה שידוך, מישהו ירא שמיים, לומד כל היום. אני אמרתי לה, אני יכול להשתדל, תרשמי את כל הפרטים שלך ונראה. אחרי כמה חודשים, חודשיים, שלושה, חזרתי לשם, ובאו כל האנשים שהיו פעם הקודמת, ועוד הרבה, הם הביאו איזה 100 חילונים, בחורים ובחורות, לעשות שיעור של הוכחות, סמינר, ועד שאני מחבר את המחשב שלי ואת המקרן וכו', אז אני אמרתי לה, חברה שלך לא באה פעם, זאתי הג'ינג'ית. אז היא אמרה, כן, כן, אתה יודע למה היא לא באה? אמרתי, למה? אומרת, כי היא התחתנה, לפני כמה ימים היא התחתנה. אמרתי, איזה יופי, צ'יק צ'ק, מה, חודשיים, רק היא ביקשה ממני למצוא לה שידור, היא כבר התחתנה, טוב מאוד. אז פתאום היא אומרת לי, אתה רוצה לדעת איך היא התחתנה? אתה רוצה לשמוע איך היא התחתנה? אז אני חשבתי לעצמי, מה מיוחד בזה כבר, איך היא התחתנה? אז חייב להיות איזה סיפור מעניין. במילא אני עסוק עכשיו, מסדר את החוטים. אמרתי, כן, תגידי איך היא התחתנה. אז היא אומרת, תראה שהיא באה מהארץ, אם ההורים שלהם היו כל כך עניים, לא היה להם כסף להכניס אותה לישיבה. לא היה להם כלום. לא היה לה כסף לסוכריה על מקה, לאוטובוס. אז רצו, אין לה להם ברירה, לא ידעו מה לעשות. אז מישהו אמר להם, תשימו אותה ב... יש ארגון כאן שאוסף כסף מרוסים עשירים ונותן לרוסים עניים. הם ימצאו לכם ספונסר. אז הם באמת הלכו לשם, הם מילאו את הניירות, מצאו לה ספונסר. מי? יהודי רוסי חילוני ממיל בייסון פה. מיל בייסון. אמר, אני אתן. לא יודע כמה זה היה, 700, 800 דולר לישיבה. כל חודש הלך לצ'ק, לארגון. והם שמים אותה בישיבה. ככה עברו השנים והם גדלו ביחד, אשתו של שחר והבחורה הזאת. ויום אחד אחרי שהיא ביקשה ממני למצוא לה שידוך, היא הלכה לאיזה מקום, לא יודע, איזה ספרייה, איזשהו מקום, ובאה אליה איזה בחורה חילונית, אמריקאית, גדים קצרים, הכל, שלום, מה שלומך, נעים מאוד, אני שמתי לב שאת דתייה וזה, יש לי בשבילך שידוך. אז היא אומרת לה, מה, אני רוצה בחור ישיבה, חרדי, וזה, מה שידוך? זאת חילונית. אז היא אומרת לה, כן, כן, אני יודעת, אני בכוונה הסתכלתי עלייך, אני רואה שאת מאוד דתייה, זה מתאים לך מאוד, אח שלי. אז היא אומרת לה, לא, מה, היא אומרת לה, לא תדאגי, אח שלי לא כמוני, הוא חזר בתשובה, הוא היה עכשיו במונסי בישיבת אור שמח כמה חודשים, הוא רוצה בחורה מאוד דתייה, הוא רוצה כל הזמן ללמוד. אני, יש לי הרגשה שאתם תתאימו בול. אז היא אמרה, אוקיי, אם זה ככה, אז אני באמת מעוניינת באחד כזה. בקיצור, עשו את כל הבירורים, יצאו כמה פעמים, שידוך משמיים. איך אומרים? המכסה התלבש על הקומקום. עכשיו,
ההורים של הבחורה העניים האלה צריכים ללכת להכיר את ההורים של החתן. אז נתנו להם כתובת, הם באים בקר סרוויס, מגיעים למקום שצריכים להכיר את ההורים, והביאו כמה חברי משפחה וזה, מה התברר באותו לילה? שהאבא של הבחור הזה, זה אותו יהודי חילוני ממלבייסון, ששילם את השכר לימוד שלה 16 שנה. שמעתם בחיים שלכם כזה סיפור? אני אומר לכם שמות, אני לא אמציא לכם סיפורים, זה מול המצלמה, כולם רואים את זה. רג'ינה קוראים לבחורה הזאת. מכל 7 מיליארד איש בעולם, הקדוש ברוך הוא סידר לבחור, שזה בן של אותו אחד ששילם לישיבה שלה כל השנים, בלי לדעת למי הוא משלם. והקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אתה חושב? אתה נותן צדקה בשביל מישהו? אתה מכשיר את הקלה שלך, חביבי. ואתה זכית. ואחר זה העולם. והתחלתי לספר לכם קודם על האחד היהודי, את העיקר של הסיפור שכחתי. אבל השם מזכיר לי. מה העיקר של הסיפור? שהיהודי הזה שסיפרתי לכם שאמרו לי, תעיף אותו, עזוב, הוא מפריע. לא רק שעזר בבעיה הכי גדולה שהייתה אי פעם. יום אחרי שהוא פתר את הבעיה, היה לו את המחלה, לא עלינו פה בגרון, והרופאים נתנו לו כך וכך זמן לחיות. הוא הלך אתמול בבוקר בלי עין הרע ל-MRI, והרופא קיבל הלם, המחלה נעלמה. נעלמה לו המחלה. הרופאים לא האמינו, עוד פעם בדקו, וזה הלך, אין כלום, אין שום זכר לזה. בלי טיפולים, בלי כלום. והוא כבר היה בטיפולים שנים לפני. זו מחלה שנתנו לו מיד, שגילו את זה אצלו 15 שנה לחיות, וכבר עברו שנים. אתמול הוא מטלפן, הוא אומר, guess what? מה? עכשיו גם יצאתי מהבדיקות, בלי עין הרע, בלי עין הרע 100 פעמים, הכל נעלם. אמרתי לו, אתה מבין מה זה צדקה, תציל ממוות, מה זה שאתה עושה חסד לאנשים? כמה רופאים יכולים לעשות מה שצדקה אחת טובה עושה? כל הכבוד לרופאים. זה מציאות של העולם, חביבי. מציאות של העולם. אתה לא עושה שום דבר בשביל אחרים. הכל זה בשביל עצמך. לעד ולעולמי עולמים. טוב, אני, איך אומרים, הגענו לסוף הערב. אם יש עוד שאלה, נענה. כן. בהתחלה צריך לדבר איתו בעדינות, להסביר לו שזה אבון גדול לדבר בבית הכנסת, ולשלוח לו מישהו שיודע לדבר, עוד פעם, פעמיים, שלוש, עד שהוא יבין שפה רציניים. הבנת? הוא לא מבין, צריכים לבקש ממנו לא לבוא יותר. לא לבוא להפריע בבית הכנסת, כי זה מפריע לאחרים, זה... לא יכול בן אדם אחד לעשות מצווה על ידי שהוא מזיק לאחרים באותו זמן. נכון? אני לא יכול לגנוב ממך כסף ולתת לו צדקה. זה כסף שלך. בזמן שאני גונב אני נותן צדקה? לא יכול. בזמן שאתה בא להפריע לאנשים אחרים בתפילה, ואתה כביכול מתפלל בשביל עצמך, בזמן שאתה מפריע לאחרים, מה הרווחת בזה? אותו דבר זה כשמביאים ילדים קטנים לבית הכנסת. אסור להביא ילדים מתחת לגיל 5 לבית הכנסת. הם מתחילים לפקוט, הם רצים באמצע, הם מדברים, מפריעים, פתאום מרביצים איזה שאגה. האבא עסוק באמצע 18, הילד שלו מפריע ל-20 אנשים. יש אנשים חמומי מוח, הם מתעצבנים, מקפידים, מקללים, זה מביא לידי מריבות. מה? למה הוא מביא אותו לבית הכנסת? שני סיבות, או שהוא רוצה שאשתו תישן בשבת, נכון? אז הוא פתאום מתנדב להיות בייביסיטר. או שהוא רוצה שהילדים שלו ילמדו על הבית הכנסת. אל תדאג, הם ילמדו בגיל 6-7, לא יקרה כלום. גם בגיל 7 הם ילמדו טוב. הם לא צריכים ללמוד מגיל 3 בבית הכנסת. אני לא אשכח שאני הייתי גר בלואר איסייד בתחילת דרכי, היה שם איזה בן אדם שהיה מביא איזה ילדה בת 3 לבית הכנסת, היה מוציא אותי מדעתי. לא הייתי יכול פעם אחת להתפלל בגללו. הילדה הייתה באה עם חצאית מיני, שוכבת ככה ערומה על הספסלים, כל המתפללים מתעצבנים, ולא אכפת לו, לא מזיז לו, שהיא מפריעה לכולם. ממשיך, עושה את עצמו מתפלל, מה אתה? מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה, אתה מפריע לכל האנשים, מסיח את דעתם? זה לא נקרא מצווה, זה גם מפריע. אני אגיד לכם דבר אחד. מה? הילד אוהב לבוא? תנו לו גלידה, הוא ישכח מזה שהוא אוהב לבוא.
אם ילד יודע לשבת במקום ולא להפריע, שזה דבר נדיר, אז מותר להביא אותו. יש יוצא מן הכלל. אפילו אם הוא בן ארבע. אם מציאות כזאת שהילד שלך יכול לשבת שעתיים, שלוש, זה המון, אפשר להביא אותו ליום שישי, שזה 40-50 דקות בערב, ליל שבת, אז הילד גם לא סובל. תדעי לך, הרבה ילדים ירדו מן הדרך כי כפו עליהם בכוח לשבת 3-4 שעות בבית הכנסת בלי לזוז, בכוח. ונתנו להם עונשים ונכנס להם שנאה לתפילה לכל החיים. והם ירדו מן הדרך. לא פעם ולא פעמיים שמעתי את זה. הבנת? לכן זה לא חוכמה להביא ילד שהוא לא כלי קיבול, הוא לא יכול כרגע עכשיו לשבת 4 שעות, כי רוב המבוגרים גם לא יכולים לשבת 4 שעות. ואחר כך לבוא אליו בעונשים וזה, זה לא חוכמה, זה לא... תביא אותו 20 דקות, חצי שעה, אתה רואה שהוא מאבד את הסבלנות, שיצא לשחק במשחקים. אבל לא לקפות עליהם בכוח, כל דבר יבוא ביתו בזמנו. עוד שאלות? תודה רבה, היה נעים מאוד, נראה אתכם בעזרת השם. נא לקחת דיסקים, יש כאן דיסקים, כל טוב, ברוך אדוני.